כבוד הרב, אני לא מבין את השאלה, את הדבר כאילו של צדיק ורע לו, רשע וטוב לו. כאילו אם אני צדיק, אז מה, אז יהיה לי כאילו טוב בגן עדן, ולא יהיה לי טוב פה גם, יש את, מה זה הדבר הזה בכלל? יפה, שאלה יפה, ענינו עליה הרבה פעמים, ב-$1,000 שתקבל הערב יהיה לך גם את התשובה, אבל אני אענה לך בקצרה. צדיקים, יש להם גם עולם הזה וגם עולם הבא. אם הם שומרים תורה ומצוות ואין עליהם גזרות בגלל גלגולים קודמים וכו', אז צריך להיות להם גם עולם הזה, גם עולם הבא בשפע. רשעים, אין להם לא עולם הזה ולא עולם הבא. הם סובלים גם פה וסובלים גם שם. איך אנחנו רואים צדיק ורע לו, רשע וטוב לו? יש מקרים כאלה, זה לא הכל. בכל אופן, בית הסוהר לא מלא בצדיקים, הוא מלא דווקא ברשעים, אז רואים שהם סובלים. ודווקא צדיקים ממלאים בתי מדרש ובתי כנסת, אז אנחנו לא רואים שכל כך רע להם. אבל אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. אז כנגד מה שהוא חוטא, מנקים אותו פה ומביאים לו קצת איסורים למרק את זה, אם הוא לא עשה תשובה, אם הוא לא מודע אפילו למה שהוא עשה. אז לכן פה הוא יכול לקבל איסורים, ולעולם הבא הוא מקבל שכרו מושלם. רשעים, אין להם עולם הבא, כי הם לא רוצים בו, הם לא עובדים את השם, הם לא מכינים מצוות לעולם הבא, הם רוצים עולם הזה. מגיע להם על קצת מצוות שהם עושים, מגיע להם שכר. איפה משלמים להם? פה, בעולם הזה, כי פה הם מבינים בשכר, שם הם לא רוצים. אז משלמים להם פה, אז לכן נראה שטוב להם. אז אם רשעים כל כך טוב להם פה על קצת מצוות, צבע חשוב כמה מגיע לצדיקים על רוב מצוות. אבל כיוון שצריך להיפרע מהם גם על העבירות, אז נותנים להם איסורים לנקות, ושם כל השכר. הבנת? תהיה בריא. שלום כבוד הרב. שלום. אני רוצה להגיד שאני מאוד מתרגש לדבר איתך, כי אני רוצה להגיד שאתה החזרת לי בתשובה, אתה באמת עזרת לי מאוד בחיים. אין לי איך להודות לך, אני יצאתי מהחושך, כמו שנקרא, לאור יצאתי. אני אגיד לך איך תעזור לי. תחזיר עוד יהודים כמוך. אני משתדל לנסה כפי יכול. זה העיקר. כן, עכשיו יש לי שאלה. אני חלמתי חלום עליך ועל הרב שלי, שהוא במקרה קרוב אליך גם, הרב יהוידע גדסי, וחלמתי שאנחנו עושים ברכב, ואתה נוסע מקדימה, אתה נהג, והרב יהוידע מקדימה, אני מאחורה, ורציתי לדעת מה המשמעות של החלום. אני עד היום אני בספקות לגבי החלום הזה, שאלתי את הרב, הוא לא יודע מה לענות לי. תראה, אנחנו בינתיים בנסיעה, תבדוק, תבדוק. תבדוק בחלום הבא איפה אנחנו עוצרים, ואז נוכל לתרץ לך. כן. הרב, לאחרונה מאוד מדברים על המלחמה ועל ביאת המשיח בעזרת השם. אז קודם כל רציתי לשאול שתי שאלות. מה יהיה עם הילדים? כי סתם זה מאוד מדאיג אותי. וגם אם נעשה תשובה וחס ושלום כן נזרקו אטום, אז כאילו בעזרת השם אנחנו יכולים להינצל מזה? בטח. יפול מצדך אלף ורבבה ממינך. כי אומרים אין, אטום, זה מוחק, זה אין מצב כאילו. אטום זה אטום, אבל יהודי זה יהודי. והילדים? והקדוש ברוך הוא זה הקדוש ברוך הוא. והקדוש ברוך הוא יכול לעשות שאטום יכול להתפוצץ ואף אחד לא ייפגע. מה את אומרת על זה? השתבח שם הולד. בואי ניתן לך דוגמה. רעידת אדמה באיי הייתי, 250 אלף קברה, ובכל אופן אחרי שבוע, שבועיים ושלושה יצאו אנשים חיים מתחת ההריסות. אפשרי? תחשבי שהיה אטום, אטום לא הורס כמו בהייתי. אטום לא עושה חורבן כמו בהייתי. רעידת אדמה של טזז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 
בלי הטוב, בלי הטוב. 250 אלף נקברים חיים ברגע. לא קרינה רדיואקטיבית שאולי בעוד כמה שנים אנשים ילקו במחלות ואני לא יודע מה, לא. על המקום מתים, על המקום מתים. אבל מי שהשם רצה נשאר חי, בלי אוכל, בלי מים, בלי אוויר כמו שאומרים, עם אבק, עם הלם, עם פחד, אסור לו לישון גם, צריך להיות ער. איך זה? להכין אותנו שנבין שמי שהשם רוצה שיחיה, יחיה. אז אם הצדיקה ובעלך צדיק, מה לעשות? לחזור בתשובה אמיתית, לדקדק במצוות ולהחזיר יהודים בתשובה, שזה ההגנה הכי גדולה שיכולה להיות. הרב יכול לברך את בעלי שם. רגע, ואז הילדים גם מוגנים בזכות ההורים. הרב, תברך את בעלי שיזכה לשבת ללמוד תורה. שבעלך ששמו ציון בן רחל, ציון בן רחל יזכה לשבת באוהלה של תורה תדיר. אמן. ערב טוב. ערב טוב. השאלה שלי קצת, תהיה קצת שונה ממה שאנחנו קצת שומעים פה. אנחנו עדים לאורך ההיסטוריה, אם זה אדם וחווה, הסיפור של נוח, יציאת מצרים, ועוד כמה כאלה ואחרים. שאנחנו כל הזמן רק מקבלים ניסיונות חוזרים. מה שלא מובן לי זה שאלה מאוד פשוטה. אם הכל כל כך מושלם והבריאה שלו היא כל כך מושלמת, אז למה בעצם אנחנו מקבלים את כל הניסיונות האלה כל הזמן? הרי אם אנחנו לוקחים את סיפור, את הסיפור של נוח, הוא הכניס לתוך הטבע בעצם, אולי אני לא כל כך בקיא בחומר ואני לא מכיר כל כך. תצמיד את המיקרופון אליך, כן. אבל מי שבעצם נכנס לטבע זה אנשים שהוא בעצם בחר אותם, ורק אנשים צדיקים שהיו צריכים להיכנס, וכל השאר בעצם טבעו, נחרבו ולא נשארו. אז למה בעצם קיבלנו עוד הזדמנות, ועוד פעם אנחנו רואים עוד פעם אנשים לא צדיקים, ועוד פעם אנשים שחוטאים, ועוד פעם ועוד הזדמנות ועוד הזדמנות, עד שבעצם אנחנו מגיעים למצב הזה של היום? אני אסביר. אם אדם הראשון היה עושה מה שהקדוש ברוך הוא אומר בדיוק, ולא מנסה לשפר את מה שהקדוש ברוך הוא ביקש ממנו, ולהיכנס לניסיונות, העולם היה נגעל כבר ברגע הראשון. מאחר והאדם הראשון לא עמד בניסיון הקטן והראשון שלו, אז אנחנו צאצאיו, בני אדם, צריכים להשלים את התיקון שלו. אז היו בנים וצאצאים שלו עד דור המבול, מהאדם הראשון עד נוח 10 דורות, שהיו באים ומכעיסים לפני הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא התרה בהם, אמר להם, תשמעו, אני הולך להביא מבול 120 שנה, נוח בונה את הטבע ומודיע שהוא הולך להביא מבול הקדוש ברוך הוא. לא שמעו לו, זלזלו בדבריו, והוא נכנס לטבע, לא עם מי שהוא בחר, עם מי שהקדוש ברוך הוא אמר לו, הוא, אשתו, בניו וקלותיו, 8 אנשים, והוא הכניס מכל החי לטבע, וזהו, ובנה עולם חדש. תוך 350 שנה, העולם חזר לסורו. מנוח ועד אברהם 10 דורות. ומה קרה? היה דור הפלגה, דור שהחליטו להקים את מגדל בבל, ואז למרות בקדוש ברוך הוא, אנחנו רוצים לחיות כמו שאנחנו רוצים בלי שאתה תגיד לנו מה לעשות. אז הקדוש ברוך הוא בלה לצפתם, מפיץ אותם ל-70 לשון, זה ה-70 לשון שאתה מכיר היום, בכל העמים נפוצו בכל העולם כולו, ומאז ממשיכים עד שעם ישראל, אברהם, יצחק ויעקב, 12 שבטים בעם ישראל שילדו למצרים, הקימו עם סגולה שהשם בחר אותה מכל העמים, בהיות שהם היו זרע האבות הקדושים שהיו מיוחדים, והם הסכימו לקבל את התורה. קיבלנו את התורה והתחייבנו לקיימה, ולאחר מכן אנחנו צריכים לקיים אותה. יש תנאים לקבלת התורה. אם בחוקותיי תלכו, יהיה כך וכך, אם לא תלכו, יהיה כך וכך. וכיוון שאנחנו לא כל כך שומעים, כי אתה יודע, יצר הרע יש לו את הפיתויים שלו ובמזומן, הוא אומר, אין דבר, רק קצת מזה וקצת מזה, ולטעום מזה וקצת מזה וקצת מזה, עד שמוריד את הבן אדם מהדרך. ולא רק אחד ולא שתיים, אלא הוא עושה את זה אחר כך בקומונות, וזה הופך להיות עם שלם. אז בא תזכורת מדי פעם, והשם נותן מלחמה, באיום, בהתראה, רגע,
ועוד פעם, ואז חוזרים בתשובה, בנייה שקט, ואחר כך עוד פעם, ועוד פעם. למה הקדוש ברוך הוא מעריך? כי הוא קצב לעולם 6,000 שנה כנגד ששת ימי בראשית, עד האלף השביעי כנגד השבת. למה? אם יש לך כבר, אם יש לך בעצם טעות ראשונה, יש לך איזשהו ניסיון ראשון שהוא בעצם נכשל, כן. אז למה להמשיך עם הכל הלאה? למה לא לעצור את זה ולנסות משהו חדש לגמרי? לא. אם אתה חושב שאם הקדוש ברוך הוא יוצר דבר חדש אז המצב היה יותר טוב, אתה טועה. משום שהקדוש ברוך הוא נתן לאדם בחירה, הוא לא מתכנת את האנשים שיעשו את מה שהוא רוצה כמו מלאכים. מצוין, אבל את מה שהוא יצר בעצם, הוא קשל בעצם במה שהוא יצר. הוא לא קשל, האדם קשל. האדם קשל, אז בוא, תעצור את התהליך הזה שלו. לא, הוא לא עוצר, כי לא היה מצב יותר טוב מהאדם הראשון הזה. עוד פעם, היו דורות לפני האדם הראשון שהקדוש ברוך הוא עמידן וחריבן, עמידן וחריבן, זה העולם שבעצם הקדוש ברוך הוא השאיר, כי זה העולם היותר מוצלח. כרגע, שבו אנחנו נמצאים במה שנוגע אלינו. היו תת-קעת דורות לפני בריאת העולם. 974 דורות לפני. אנחנו, מהאדם הראשון עד מתן תורה, עוד 26 דורות. דבר ציווה לאלף דור. התורה ניתנה לדור אלף. אנחנו עולם מוצלח. רק מה? יש הרבה אנשים שמתפתים ליצרם, אבל בתכלס אנחנו טובים מאוד, כי בשנייה אפשר להחזיר אותנו בתשובה, בשנייה אפשר לעורר את היהודי, זה חומר מיוחד. אבל מה? יצר הרע יושב עלינו יותר מכולם. אז אנחנו בכל אופן, כל מעשה שלנו הוא מעשה שנחשב בשמיים גדול מאוד. תיקח את האדם הכי פשוט ביהודים, הוא יותר חשוב מהכי חשוב בגויים. לא בכדי אנחנו מברכים בבוקר ברוך שלא עשני גוי, ומתכוונים על אובמבה. תודה רבה. תהיה בריא. קום קום. עוד הרב, אני רוצה לשאול אותך שאלה. בבקשה. למה כל מי שתוקע נוט בארצות הברית... אפ! מה זה דיבורים האלה? לא לדבר ככה. אוקיי. למה מביאים את כל השמטס מארצות הברית לפה? איזה שמטס? למשל את כל הדברים שלא צריך. אתה מתכוון לתרבות המערבית? לגבי תרבות, לגבי חוקים, לגבי כל מיני... תראה, הישראלים הקימו את המדינה... בשביל שהיא תהיה מערבית, לא יהודית. הקמת המדינה לא הייתה בשביל העם היהודי הגלותי. לא רצו פה מדינה עם תרבות יהודית אותנטית. רצו להיות חקיינים עלובים של אירופה ושל אמריקה. אז מלכתחילה זה קם ככה, בשביל יווה את כל התרבות ההיא. הרצל רצה שידברו פה גרמנית. גרמנית הוא רצה, דויטשלנד. אתה יודע מה זה היית צריך עכשיו לדבר? הרבה יריקות היו פה. כי הוא חשב שזה העם הנאור. חשב שזה העם הנאור ביותר שיש בעולם. הכי מוצלח, הכי מבריג, הכי מצוחצח. אבל ראינו מה יצא מהעם שהוא רצה לחכות אותו. מכל מקום, זה הסיבה, ותפקידנו לתקן זאת. אבל למה לא מביאים את הדברים הטובים? כמו דירה ב-50 אלף דולר, וילה, הרצליה פיתוח ב-50 אלף דולר. אני אגיד לך למה, כי אנשים רוצים להתעשר על חשבון האחרים, לכן אני מחלק בחינם. אז זה נאמר, ארץ אוכלת יושביה. בתיאבון. אתה צודק. אז מה אתה רוצה שאני אעשה? שאני אתן לך דירה ב-50,000? אין בעיה. בעזרת השם אולי נעשה פרויקט המיליון דירות, ואז נסדר לך דירה, אולי בחינם גם. כן. רציתי לשאול, ראיתי שיעור אחד מזמן, ממש מזמן, של הרב על הרצל, על המדינה, כל הסיפור, מה שהוא אמר, שהוא מתבולל בכלל וזה. קיצור, אני לא מינה מה הקטע
שוללים את המדינה, לא חוגגים עם העצמאות, עם ירושלים או לא ממלל, לא מודים כאילו על הנס שהיה על המדינה, בגלל שהוא היה חילוני, בגלל שהם רצו להקים פה מדינה חילונית, והם היו בכלל מתבוללים, חוץ מזה שגם שארץ אליהם מתבולל, הוא אחרי זה, בסדר, אז הוא לא צריך להיות, לחזור בתשובה כמונו, אבל הוא היה מתבולל, הוא היה נוצרי, ואז הוא קלט שרוצים להשמיד אותנו, אז הוא... פתאום הוא התחיל לתורר לתודעה יהודית לאומית, ואוקיי, אז המדינה החילונית, אבל עכשיו באים דתיים, הם מתחילים לסדר אותה, ואני לא מבינה למה לשלול את המדינה. קודם כל, המדינה היא עדיין חילונית, למרות שיש בה יותר דתיים ממה שחילונים, ולכן כולם פחדים, רון חולדאי ופסגזית וכל החבר'ה מדברים נגד, זה בגלל שהם חוששים מאוד מהחרדים, כי החרדים מתרבים וחוזרים הרבה אנשים בתשובה והם בפחד אטומי. מה את חושבת, שראש העיר הוא לא נותן סתם? הוא פוחד שבסוף יהיה פה שלטון דתי בתוך העיר והחרדים יצברו כוח, לכן הוא לא רוצה שיהיה לו מתחרים כאלה. אז מכל מקום, הנקודה היא פשוטה. אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא על זה שאנחנו נמצאים בכל מקום בעולם, חיים ובריאים, יכולים לשמור את התורה. התורה ניתנה במדבר ולא בכדי. אפשר היה לתת אותה ויותר טוב היה לתת אותה בארץ ישראל, אבל התורה ניתנה דווקא במדבר, שהיא לא תלויה במקום, ויהודי צריך להם תורה בכל מקום, אפילו במדבר. ולא עוד, לא תחת מצב של שלווה, איש תחת גפנו ותאנתו, גם כשאין מחייתך מזומנת לך, אתה צריך ללמוד תורה. העיקר העיקרים זה לקיים את רצונו יתברך בקיום התורה והמצוות בכל מקום ומקום. תקסים כאלה ואחרים לא מעלים ולא מורידים. אם את מכירה טובה לקדוש ברוך הוא, יש לך נוסח תפילות, קבעו אותם חכמים, ואין לנו רשות להוסיף ולשנות. ובתוך התפילות הקיימות את יכולה להודות לקדוש ברוך הוא מהבוקר עד הערב, כל יום, כל השנה. מי אמר שאני לא יכולה להוסיף תפילות? אסור לנו להוסיף תפילות, רק אנשי כנסת הגדולה תקנו תפילות, ואחרי זה אין לתקן יותר תפילות או להכריז על הלל או דברים כאלה. מי אמר את זה? חכמים זיכרונם לברכה. איפה זה כתוב? בגמרא, והחזון איש התייחס לזה גם כן, ויש תשובות שלו על הדבר הזה. איפה כתוב בגמרא שאסור לי... אם תרצי, נשלח לך, תשאירי לי טלפון או אימייל ואני אשלח לך. אני רק ראיתי שהרמב"ם אמר שאסור לקבוע משהו כללי לעם ישראל וזה, אבל גדולי... שאלת שאלה ואת רוצה תשובה, תשאירי טלפון או אימייל ואני אשלח לך. אבל שנייה, רגע. אבל גם היה כאילו גדולי דור שהם היו ציונים. אז נאמר, אוקיי. את רוצה שאני אשלח לך תשובה? שנייה. הרב קוק כותב על מדינת ישראל שיסוד כיסא השם בעולם המלכות. מי אומר? הרב קוק כותב. נו, מה אני יכול לעשות שהוא אמר? אז מה, והוא צדיק. יכול להיות. אז מה את רוצה שאני אעשה? צדיק אומר משהו, אז הוא אומר את זה, הוא יודע. כן, הוא אומר, אבל לא כל מה שאומרים, אז זה מתקבל אצל כל הצדיקים האחרים. כולם חלקו עליו בדבר זה. לא חלקו, אפילו צחקו. אוקיי. אז אם את רוצה תשובה, טלפון או אימייל. את רוצה להשמיע, לא לשאול שאלה. זה לא שאלה, להשמיע הדבר האחרון. אתה לא אומר הלל ביום העצמאות? אני אומר הלל ביום העצמאות? אתה לא אומר הלל ביום העצמאות? אני אומר תחנון כרגיל, מה קרה? זה יום רגיל, לא מבין. רגע, תן לי רגע לדבר איתה שנייה. את אומרת הלל בפסח? כן. למה את אומרת הלל בפסח? כי... יציאת מצרים, היה נס. ומה היה? יצאנו מעבדות לחירות. זה העצמאות שלנו. למה לעשות עוד אחת? אבל שוב פעם יצאנו לגלות. שוב פעם? כל פעם שבאים ונכנסים עושים הלל? למה כשחזרנו אחרי חורבן בית ראשון לא עשינו הלל ליום הכניסה לארץ ישראל? כי זה לא היה... מה זה לא היה? זה היה. לא, זה...
וזה היה עם עזרא סופר, וזה היה עם נחמיה. זה קרה היסטורית, אבל זה... מה זה היסטורית? היסטורית ודאי שזה קרה. זה היה בהיסטוריה. למה הם לא קבעו על אל? כי הם לא ראו לי נכון. זהו, אז אם הם לא ראו, זהו. אבל לא, אבל עכשיו זה ימות המשיח. עכשיו, כן, כן. אז זה הגאולה הסופית שלנו, אז צריך לומר... עכשיו זה ימות ראש העיר העננה ודוקטור יער... כן. כן, כן. למה אדם צריך לעבור כל כך הרבה איסורים בעולם הזה? הוא לא צריך לעבור. אם הוא עושה את מה שהשם רוצה, הוא לא עובר בכלל. אבל אם הוא לא עושה, מי שנכנס לשדה קוצים, נתקר. אבל מי שהולך בדרך המלך, לא נתקר. אז תלוי. אם תלכי בדרך השם ב-100%, מובטח לך שלא יעונה לך כל רע. את אמא שלי? כן, שמע? תמר בת רחל. תמר בת רחל, תזכה לרפואה שלמה, מהרה. שלום, יש לי שתי שאלות. אחת, מה אני יכולה, כאילו, אני, לעשות בתור, כאילו, בבן אדם, שהוא יחזור בתשובה? כי הוא כאילו לא יחזור בתשובה מעצמו, משהו שאני אקבל על עצמי. תלמדי חצי שעה ספר שערי תשובה שרבנו יונה במשך 3 חודשים רצוף. יש לך בסקית שקיבלת הוראות בעניין. ואני בעזרת השם תכף אסביר לכם מה אני נותן לכם בסוף הערב. ועוד שאלה? עם זה תוכלי להחזיר כמה שאת רוצה יהודים בתשובה, אם הם לא עקשנים ושונאים. ומה עדיף לבן אדם? להיות בחברה כאילו שהוא לא עולה קדימה מבחינה דתית, אלא פשוט נשאר באותו מקום, אבל הוא מחזק אנשים. או להיות בחברה אחרת שיכול להיות שזה יעלה אותו וירומם אותו מבחינה דתית, אבל כאילו חזקו אותו, אבל... עדיף שהוא יהיה בחברה דתית ויתחזק בעצמו, ובשביל לחזק אחרים ישגר להם כלים בשביל אבל זה. אבל גם ככה הוא יתחזק אם הוא יהיה עם האנשים הפחות חזקים? לא, הוא יתחזק פחות. במקום שאדם יכול לעלות יותר, הוא גם ישפיע יותר בהמשך. ואפשר בבקשה ברכה? כן. חזקה חזקה לשלומי שלום בן בלה. שלומי שלום בן בלה. שיחזור בתשובה שלמה. יחזור בתשובה שלמה. וימצא לו הזיווג במהרה. וימצא לו זיווגו מהרה. ועוד ברכה לחגית בתרות של רפואה שלמה שלמה. אמן. אמן, כן ירצון. כן. בחור שמה תעמוד, כן, עם שערות, כן, שהוא יוריד אותם בטח הערב, כן. בבקשה. רציתי לשאול, למה כאילו דואגים להזכיר את הגוג ומגוג? ו... לא שומעים אנשים, מתלוננים שלא שומעים. אבל אתה צריך לעזור, כן. רציתי לדעת למה כאילו מזכירים את הגוג ומגוג כמשהו רע, וכל אלה שמנסים לפגוע בנו כמו... אחמדי. הפרסי, כן. הפרסי, כן. למה הוא לא דואג כאילו להרוג אותם או משהו כזה? למה הוא לא דואג למה? למה לא קורה להם משהו? למה הם כן מצליחים לעשות דברים כאלה? הסברתי, בגלל שאנחנו לא קרובים עדיין מספיק לשם, אז הקדוש ברוך הוא מאותת לנו שהזמן הולך להיגמר, והזמן של הגאולה קרב, ואנחנו עדיין ישראלים, לא יהודים. צריך להיות יהודי, ולא ישראלי בלבד. ישראלי, הכוונה ישראלי שלא שומר יהדות. זה לא עושה רושם אצל הקדוש ברוך הוא. כאלה יש לו בכל העולם. רק יהודי ששומר תורה ומצוות, זה העם הנבחר. ישראלי שהוא נמצא פה בארץ ישראל ועושה את חוקות הגויים, וזה המוביל שלו, זה לא טוב לקדוש ברוך הוא. לכן הוא מגרה בנו מדי פעם את האנשים האויבים שמסביבנו, כדי שיעוררו אותנו. אנחנו מבינים, הנה מה טוב מנעים. אנחנו לא מבינים, אז מתגברים. לכן הסברתי תמיד, זה התחיל עם אבנים, לא הבנו זה עבר לאקדחים, לא הבנו לתת מקלעים, אחר כך מוקשים, אחר כך מפגעים, אחר כך מתאבדים, אחר כך קסמים, אחר כך גרדים. עכשיו מאיימים עלינו כבר באטום, כי אנחנו לא מבינים. מה שם אומר,
פתחי לי, כל דודי דופק, פתחי לי, אחותי, רעייתי, יונתי, תמתי. פתחו לי פתח כחודו של מחט של תשובה, ואני פותח לכם כמו פתחו של אולם. אבל אם עם ישראל לא מוכן אפילו פתח קטן בלב לעשות, בשביל הקדוש ברוך הוא, מה לעשות? אז הקדוש ברוך הוא שלח ידו מן החור, ואנחנו סובלים, מקבלים, אתה מבין, את כל התראות האלה בגדול. הבנתי אוכה? באחד מהסמנים של יהודי, זה שהוא בלי שערות כמו שלך. אז בוא מתוק, אני אעזור לך להיפטר מזה ולהיות יהודי. לא לגעת בו, לא לגעת בו. לא. רגע. תן לי רגע איתו. אתה כדאי לך לשמוע לי כי אתה תרוויח. אחד, שמפו. שתיים, אתה תזכה זיכוי הרבים שזה קידוש השם ברבים. שלוש, אתה תבטל את כל החיצונים מעל הראש, כי עכשיו יושבים לך על הראש חיצונים שמשפיעים עליך לא טוב. אתה תרוויח שלושה דברים, בבת אחת מתקבל גם ברכה, כדאי לך. כדאי לך. עזוב אותו, עזוב, הוא יבוא לבד אם הוא רוצה, אם הוא רוצה. עזוב. כדאי לך. כן? גם לי יש שאלה, כבוד הרב. רגע, אני עוד לא סיימתי איתו. אה. בוא תסביר לי למה אתה לא רוצה להוריד, נראה שאני אלמד, אולי אני אגדל. כי זה יפה? כי זה יפה? לא נעים לי כאילו מה... כל ה... לא, אתה יכול להגיד, אם זה לא דברים גסים, אתה יכול להגיד מה שאתה רוצה. זה פשוט כאילו, לא בתקופה הזאת עכשיו. לא, זה ברור, אבל למה אתה מגדל, אני רוצה להבין. כי אני אוהב את זה, וזה מסתדר עם הרבה דברים. מה, איזה דברים? שאני אבין. זה מסתדר עם בחורות כאילו? אבל לבחורות יש שערות, אתה מה צריך? אתה צריך להיות גבר, לא? יש לך סיבה רצינית שאני... אני לא יודע להסביך אותה עכשיו. אופנה כזאת, אופנה, היא כבר עברה מזמן. תראה, אין כמעט אנשים כאלה פה, תסתכל. רוב רעננה אין כזה דבר, אתה מהבודדים. היית יכול לשבת בעצם שמה. מה אתה אומר? באמת ש... לא... כאילו... קשה לך? קשה לך? אני חשבתי על זה, אבל... אבל קשה לך? אני קשה. מה יקרה אם אתה תוריד? כאילו מה, אתה תרגיש שאתה חסר? ירגיש חוסר, כן. תרגיש חוסר. מה חוסר? של שערות. למה... למה זה חשוב? לא, זה לא קשור, לא יודע אם זה קשור, אבל נגיד למה לשמשון הגיבור היה שער ארוך? או, אם היית קדוש מרחם כמו שמשון הגיבור, אז לא היית נוגע, כי דין של נזיר, שהוא קדוש מרחם ובא מלאך ומודיע על אימא, לא להוריד לו את השערות כי הוא קדוש מרחם, אז קדוש מרחם לא נוגע בשערות. אבל אתה לא נולדת קדוש מרחם, וכרגע אתה עוד לא קדוש, אז בינתיים אתה לא צריך ללכת עם זה, כי זה לא בדיוק שמשון. לא, לזה הייתה הכוונה, כאילו עדיין לא. זה ברור שעדיין לא, אבל למה? שאני אבין. כי... עכשיו יכול, כאילו, התחלתי... להתחזק. חדש, להניח תפילין. כן, זה יפה. אבל אני... אני לא מדבר עכשיו, אני לא מדבר כרגע מהפן הדתי. אני מדבר מהפן החילוני אפילו. למה צריך שערות? לא יודע, זה... בוא נשאל את הנשים רגע שאלה.
האם אתם חושבות שגבר שהולך עם שערות ארוכות הוא יותר גברי או פחות? לא. אתה שומע? אז אין טעם שתשקיע. אין טעם שתשקיע. עכשיו קיבלת פסק דין? עדיין לא, אני כנראה, אני אחשוב על זה בהמשך, אני חשבתי על זה. בסדר, אני אתן לך לחשוב כמה דקות, בינתיים אני אראה לך סרט שנקרא קוקו מביא קוקו. יש לנו שני קוקו היום, נראה. אולי קוקו יביא קוקו. אני מדבר בשמי ובשם אחרים שאני מכיר. אני מאוד אוהב את הקדוש ברוך הוא ומשתדל ללמוד. ויש לי ציצית וכיפה ושומר שבת והכל. אגב, אני חדש בזכות הבחור הזה שהביא לי קלטות שלך. ברוך השם. עכשיו, השאלה שלי זה בקשר לנשים. אתה יודע שצריך להיות שומר נגיעה, אבל קשה למצוא שיתוך של התביעה, כי אני לא מספיק בידע או עם השיער והכל. רציתי לדעת ממך, איך אתה יכול לחזק אותי שאני אהיה שומר נגיעה באמת מכל הלב, למען אבינו שבשמיים? בוא אני אסביר לך נשמה. להשיג אישה במצב שלך קצת קשה, כי אישה רואה עוד אישה. אהבתי. עכשיו, אתה נראה בחור נאה, לא חסר לך כלום. השערות לפי דעתי מיותרות אצלך, אתה תהיה יותר גברי, יותר איש, אם אתה תוריד את הקוקו, אם תלך עם כיפה כמו שצריך, אם תקבע, אם תקבע עתים לתורה, אם תקבע עתים זמן קצוב ללמוד תורה, תואר הפנים שלך ישתנה, רכות, ענבה תופיע על פניך, המראה שלך יקרון, להשיג אחר כך שידוך תוך תקופה מסוימת, יהיה לך הרבה יותר קל, לא חסר לך שום דבר בשביל שתוכל להשיג במהירות, רק אתה צריך את הצורה של יהודי כמו שצריך, ואחרי זה הכל ילך קל, תקבל ברכה תומכת, בעזרת השם, נשמע בקרוב כל ססון וכל שמחה. בעזרת השם. רגע. אבל אני גם רוצה לשאול משהו קטן. כן. אז מה קורה? אבל אני הבאתי מספריים מישראל. אני לא גוזר, לא גוזר. מה השם שלך? מה השם שלך? נאור. נאור, תשמע עצה מיהודי עם ניסיון. אל תתעקש, למה? בסוף אתה תוריד הרי יום אחד. נכון, אז רגע. יפה שעה אחת קודם, ובמעמד כזה, שאתה זוכה לדבר מיוחד שקוראים לו, קוראים לדבר הזה קידוש השם. לזכות במצווה שנקראת קידוש השם, לא כל אדם זוכה. אני אומר לך שהערב הזה הוא ערב שמסוגל לדברים גדולים, בגלל המקרה של הילד הזה שפתח פה לבבות של רבים מתוך הקהל. ראית מה היהודים עשו בן רגע. אצלך כמובן זה מתבשל שאתה בזמן שלך תחליט מתי להוריד, זה ברור, אני מכיר אותך. אבל אני מכיר יותר נכון את היצר הרע שלך, הוא היה גם אצלי. גם לי היה פעם קוקו ארוך. לא. אבל תשמע עצה, אתה לא חייב, אני תחזב, אתה אחר כך תתחזב, אחרי כמה ימים אתה תתחזב שפספסת את המומנטום, אבל אני מציע לך עוד פעם, אפילו שאתה סרבן גיוס, מציע לך, תוריד, רגע, הוא לא כל כך פטי, חכה. תוריד, צא קדימה, שיעורים קבועים, בעזרת השם יתברך, תוך שנה אתה נשוי. Thank you.
נאור, תראה כמה קצת שערות של יהודי עושות שמחה. כן. אחד אחד. מה אתה אומר? רק שנייה, רק כבוד הרב, אני אגיד לך. הקוקו, באמת, מכל הלב אני אומר לך, זה לא לדאווין או משהו. תקריב את המיקרופון. הקוקו, זה לא משהו שאני סומך עליו והכל. אבל אני מאמין שקודם מבפנים, תן לי להתבשל עוד, ואני מבטיח לך שאני מוריד, אין לי בעיה, אבל תן לי עוד יותר להתבשל שאני ממש. קודם כל אני מסכים איתך שמבפנים זה עדיף. אבל אני מסכים גם עם בעל ספר החינוך, שאמר שעל פי המעשים החיצוניים נפעלת הפנימיות. כשאדם עושה גם מעשה חיצוני, הוא יכול לגרום שהפנימי יבוא מאליו. לפעמים החיצוני הוא מחסום לפנימי, בגלל שהזהות שלך כרגע מאפשרת לך את המשחק של בין לבין. מרגע שאתה מוריד את החלק החיצוני, אכן נשארת הנקודה הפנימית להתבטא החוצה. כבוד הרב, אתה צודק, אבל באמת, אני אוהב אותך בשביל לפגוע בך, אבל אני חייב עוד טיפה, עוד קצת. אין תבין בעיה. אותי, תבין אותי, אבל אני מוריד אותו, אין לי בעיה. אם אתה רוצה עוד 5 דקות, אין לי בעיה. נאור, קוקו בברוקלין קולג' ירד בקלטת וידאו לנצח נצחים. אתה יכול לבוא עם הקלטת לקדוש ברוך הוא, להגיד לו, אבא שבשמיים, גזרתי את הקוקו לכבוד שמיים. רק רגע. כבוד הרב, אני מוריד את הקוקו, אבל מה? אני רוצה שייתן לי ברכה, לי ולבחור הזה, לשתי בחורים, לפרנסה וחתונה בקרוב. פרנסה טובה? בשפע. בשפע? בכבוד. ו? בכבוד. עד שתיים. יש להם סיפור. הנה עוד יהודי מוריד קוקו, בכבוד! על זה נאמר קוקו מביא קוקו. יש לו סיפור עם הבחורצ'יק הזה שהם נסעו בדרך. תשמעו יהודים יקרים את הסיפור. אני רוצה לספר לכם סיפור קטן. אני והבחור קסטה של כבוד הרב. נכנס לקסטה, שמע את הקסטה שאין לנו להסתמך על ארצות הברית, ו...
ועל העולם, רק על הקדוש ברוך הוא, שאנחנו רק היחידים שיכולים להביא את הישועה דרך אבינו שבשמיים. הכנסנו קסטה והגענו, אני חושב, לקטע של הבחור שראינו מקודם בטלוויזיה בכיסא גלגלים. כשכבוד הרב התחיל לשיר הקדוש ברוך הוא אנחנו אוהבים אותך, אני ובני עצרנו את האוטו, היינו כל כך נרגשים, שרנו את הקדוש ברוך הוא איתך ביחד, איתך ביחד. הקדוש ברוך הוא, אנחנו אוהבים אותך. הקדוש ברוך הוא, אנחנו שייכים לך. הקדוש ברוך הוא, אנחנו הילדים שלך. הקדוש ברוך הוא, אנחנו חיילים שלך. מי שברך אבותינו הקדושים אברהם יצחק ויעקב משה ואהרון דוד שלמה יברך את השם הטוב נאור בן בנימין השם יזכה אותו לזיווג הגון מהרה השנה ושפע של פרנסה מהרה ועוד יברך את השם הטוב בנימין אוהד בן יעקב הכהן יזכה לזיווג הגון הראוי לו מהרה השנה ושפע של פרנסה מהרה חמוד אחד שתיים, אחד בלונדיני ואחד שחור. כך מתוק, כיפה, שחיינו, יוגד הכיפה, אוקיי. ברוך אתה אדוני, אלוהינו, מלך העולם, שחיינו וקיימנו והגיענו בזמן הזה. אמן!
כן רבותיי, היהודי הזה בסופו של דבר חזר בתשובה שלמה, נהיה בחור בישיבה, התחתן ובנה בית יהודי כשר, חבל על הזמן. עכשיו כמו שאתם מצפים אני אחזור אל הבחור ואבקש ממנו, אני לא מבקש ממנו כי ראיתי שהוא רועד כל הערב, אז אני מניח לו עם הקוקו שישאר בינתיים עד שיחליט לבד. איך אני? בסדר איתך? בסדר? מתי שתרצה, עוד 5 דקות, 10, אני פה. אפשר לעמוד? תודה. כן. קודם כל אני מאוד שמח שהגעת ללאס וגאס, וזה כבוד לפחות בשביל כולנו, אבל אני מדבר בשמי, שמי דוד אטיאס, אני באתי מבוסניה. וגרתי בארץ 7 שנים, ופעם ראשונה שהקשבתי לקלטות שלך ב-95, כשהייתי בצבא אז. אבל לגבי הנושא שדיברת עכשיו, אני רוצה לספר איזה סיפור. אני בא מבוסניה, מעיר מאוד קטנה, שרוב היהודי בוסניה במלחמת העולם השנייה הושמדו על ידי קרואטים. ואני מצטער כי זה מאוד מרגש. כבוד הרב, שמעת אי פעם שגוי בנה ליהודים בית הכנסת? אני שומע. אני שואל, שמעת פעם? לא, אני שומע עכשיו. אבא שלי זיכרונו היה מוזמן בטקס, הוא היה ראש קהילה יהודית בבוסניה, פגש בן אדם סרבי משיקגו, בן אדם מאוד עשיר, ובן אדם ניגש עליו ושאל אותו, יש לכם בית כנסת, אתה יהודי? כי הוא ראה אותו עם כיפה. הוא אמר לו, אין לנו, כי... אז הוא אמר לו, אני רוצה לתרום כסף כדי לבנות בית כנסת ליהודים. הוא תרם 250,000 דולר, ואני מדבר על גמילות חסידים, ויש נס, יש בורא עולם. ואפשר למצוא את כל הסיפור הזה ביוטיוב. כשהוא תרם כסף, זו קהילה מאוד קטנה. סך הכל נשארו כמה יהודים. אבא שלי זיכרונו, גם דוד שלי נפטר לפני 2 שנים. כשהתחלנו לבנות את הבית כנסת שם, ומרכז, קוראים לו בית שלום, ניגש עלינו בן אדם מוסלמי ושאל את אבא שלי, אתה יודע איפה דלת הישנה של הבית הכנסת של העיר שלנו? כי הבית הכנסת נבנתה ב-1874. אז אבא שלי אומר לי, אני לא יודע, כי אין יהודים, אין אף אחד יותר, ובטוח שזה נעלם. אז בן אדם אמר, אני חושב שזה נמצא אצל שכן שלי ברפת, הדלת הישנה. אני ואבא שלי נסענו לבן אדם לראות אם זה באמת, ומצאנו 2 צדדים של הדלתות עם מגן דוד ומספר 74, שמתי נבנתה בית הכנסת. בדיוק 100 שנה ומשהו אחרי שנבנתה בית כנסת, שזה היה נס גדול. וזה עדות שיש משהו גדול מזה, מאיתנו, איך קוראים לזה? אז כמו שאתה אמרת שאנחנו בתור יהודים שצריכים להתחשב, אני חושב שכל בן אדם צריך לעבוד על עצמו, ובדיוק כל ההרצאה מכוונת, אני רק נתתי דוגמה שזה כל בן אדם מגיע לו, איך קוראים לזה? צריך לעשות משהו כזה. אני מצטער שאני מתרגש ואני מספר את הסיפור, אבל הוא מאוד חשוב שזה עדות למשהו יותר גדול מאיתנו. אני אגיד לכם מה אתם יכולים לעשות מערב כזה. אחרי שהבנתם את כל הדברים ופירטנו אותם בפירוט יתר, כל זה בא להגיד שמעכשיו אתם שליחים של הקדוש ברוך הוא לעשות חסדים עם כל היהודים שנמצאים פה בלאס וגאס, כי יש כאלה שהתרחקו מאוד, יש כאלה שנשאו גויות, יש כאלה שעושים גיורים פיקטיביים, יש כאלה שמתבוללים, יש כאלה שהם רחוקים, צריך לעורר אותם.
לעורר אותם פירושו של דבר זה להתחבר ולגרום להם להתקרב לאט לאט לאט, אבל אם לא, כל אחד לא אכפת לו מהשני, לא מתעניין ולא כלום, אנשים נאבדים. הם עובדים לקדוש ברוך הוא, ולקדוש ברוך הוא יש צער גדול מזה שהבנים שלו התרחקו ממנו. הוא יכול לתת להם כל טוב שבעולם, בעולם הזה ולעולם הבא, ובמקום זה הם בחרו ללכת בדרך אחרת. כל יהודי יכול לעזור. אם אברהם אבינו עשה זאת והצליח בגדול, גם אנחנו מחויבים לזה, וזה גמילות חסד הכי גדולה שיכולה להיות. להכיר לילדים את אבא שלהם, לא מכירים את אבא שלהם. לא יודעים כמה הוא טוב, כמה רוצה להטיב להם. וזה חבל. כן. זהו, זה פשוט רציתי לחלק את זה, כי זה משהו, חוויה אישית שאני הייתי עד לזה, ושזה מאוד מרגש. צריך, לא, צריך להסתכל בכל בן אדם, לא משנה איזה עבודה אתה עושה, מה שאתה עושה. נכון, כן. אבל לצערי הרב יש פה לדוגמה בלאס וגאס, מי שארגן את ההרצאה פנה לכמה רבנים וביקש את העזרה ושיבואו ושיפיצו וזה, והם לא רק נמנעו, הם מנעו, הם קראו מודעות שתלו אצלם בבית כנסת והכל, לא יאומן כי יסופר. שאנשים שאמונים על זה שצריכים לעזור איש לרעהו, מה? מאחורי זה יש הרבה דברים. הייתי בארגנטינה והגעתי לשמה והתברר לי ששני רבנים בספרדים ואחד אשכנזי כתבו מכתבים לא לבוא להרצאה שלי. ואחרי זה התברר לי מה היה. אחד מהרבנים הספרדים סיפר לי שהוא היה נוכח בשעה שכתב רב גדול מכתב שבו הוא אוסר על בני הקהילה שלו לבוא. ואז הוא שאל אותו, איך אתה מעז לעשות כזה דבר, למנוע תורה? אנשים הולכים לשמוע דבר תורה, למה שלא ילכו? אז הוא אומר לו, אתה לא מבין, הוא יבוא לפה, יבואו אלפים והוא יאפיל עלינו, הוא יעשה אותנו קטנים. אז לכן אני עושה את זה בשביל לשמור על הקהילה. כי אם הוא רוצה לדבר, בקושי יבואו 200 איש לשמוע אותו. ואם הוא יבוא, בסוף כמה באו? 6,000 איש. והוא עשה את עצמו יותר קטן. כי הוא גילה מי הוא. אתה מבין איזה שיקולים יש לאנשים? יש פה רב אחד שאמר, שאני לא יודע כלום בכלל, סתם מבלבל את המוח, הוא לא יודע הלכות, הוא לא יודע שום דבר. ככה אמר למארגן, הוא לא יודע כלום. איך יכולים אנשים להגיד כזה דבר? אני לא מבין. 40 שנה אני מדבר דברי תורה, כל העולם מכיר כמעט אמנון יצחק, לפחות בעם היהודי, שמעו ויודעים. מישהו יכול להגיד שאמרתי איזה הלכה אחת לא נכונה? מישהו יכול להגיד שלא אמרתי הלכות? יש מישהו... זה חוצפה שאין כדוגמתה, אבל זה נובע מכינה. זהו. שלום כבוד הרב. שלום וברכה. אם משה רבנו קיבל את התורה, אז הוא ידע את העתיד. אז הוא ידע שהוא לא ייכנס לארץ ישראל. הוא ידע על העגל, הוא ידע... משה רבנו כתב את התורה כמות שהיא, איך שהקדוש ברוך הוא הכתיב לו אותה. בתוך התורה יש את כל הרמזים, חוץ מהדברים הגלויים, הפשט של הפסוק. כל הדברים שעתידים להיות בעם ישראל עד סוף הדורות, הכל נאמר. הוא כתב את התורה עוד לפני שהוא מת. והוא כתב שם, יש מחלוקת אם הוא כתב עד הסוף, או שאת הפסוקים האחרונים כתב יהושע בן נון. אבל בכל מקרה הוא כתב, והוא ידע שהקדוש ברוך הוא לא רוצה לתת לו להיכנס, משום שהוא התחנן אל השם. הוא אמר לו, רב לך, אל תוסף דבר אליי עוד בדבר הזה. עלה על הר עברים, ומשם תראה את הארץ. אז ודאי שהוא כבר ידע במציאות שהוא לא נכנס. גם בלי הספר תורה. ערב טוב, מר יצחק. ערב טוב. זוכר אותי? את הפנים אני מזהה, אבל לא יודע למי לשייך. דוד בן בסט?
צודק, היינו מכיתה א' עד כיתה ח' יחד. כן. רציתי רק לשאול אותך, עד מתי אתה בעיר שלנו? Tomorrow. What time tomorrow are you leaving? 1 o'clock. אז אני לא יכול אפילו לקחת אותך לארוחת בוקר כשהיה. מה אתה יכול להציע? מה שאתה רוצה. חביתה. לא, אני לא אבשל, אבל יש מסעדה כשרה. אני יכול להזמין אותך למלון אצלי, נשב על מה שאני אוכל. אני לא יודע אם אני אוהב את זה. אני בטוח שלא תאהב את זה. באיזה מלון אתה פה? איך? באיזה מלון? אתה נמצא פה במלון הזה? לא יודע את השם שלו, משהו גדול. נזכרתי, רד רוק. זה די רחוק. כן. עד לשם שלחו אותך. חצי שעה מפה, נכון. אני אדבר עם הבחור שלנו. אם יהיה מקום אני ברצון אבוא, אבל לא בטוח, אני לא רוצה להפריע לכם. לא, אתה לא מפריע. הפרעת לנו כשהיינו בארץ. אתה זוכר? כן. פשעת מחזור האחרונה שהיינו ביחד. כן. ו3-4 שנים. כן. אנחנו מזדקנים, בבא. לא, לא, דווקא אתה נראה טוב. לא, לא אני, אתה, אני לא. אני נראה זקן? מה קרה לך? אני מחליט. אתה רוצה לשחק טניס? אנחנו נדבר מחר. תודה, וזו פעם הראשונה שבאתי למפגש כזה. שמעתי עליהם, שמעתי שאתה מגיע עם הליקופטרים ועם F-35. רציתי לראות מה זה. והתרשמתי. ברוך השם. קודם כל המון חבר'ה באו. ואתה אחד מהאנשים הבודדים שאני מכיר שיכול להחזיק קהל 2.5 שעות בלי לזוז. תודה. בלי הפסקה לפיפי, בלי למים, כלום. אם היית פוליטיקאי, יכול להיות שהייתה לנו מדינה הרבה יותר יפה. נכון, הייתה נראית אחרת. תודה ונדבר. נדבר, דוד. הנה פה הבחור מצביע, אתה מצביע? כן, שמה. באמצע, באמצע, באמצע. הוא רוצה לעלות, תן לו, תן לו, בוא. הוא בא עם נעלי ספורט. כן. ערב טוב לכולם, שמי יחזקאל רוזנשטיין, אבא שלי פולני, אמא שלי תימניה. אוהו, מזוג עלויות. כן, ואני למדתי בחדר בפתח תקווה במחנה יהודה, בטח אתה מכיר, זה ליד פג'ה, שעריה. פג'ה, פג'ה. סבא שלי היה לו בית כנסת, אמא תימניה, זכרונה לברכה, נפטרה לפני 3 חודשים. אני הגעתי לפה ללאס וגאס ורשמתי את הילדים בבית ספר דתי, ויש לי ילד בן 20 שהוא מאוד דתי, זה קצת מפריע לי, כי כבד את אביך ואת אמך למען ירחון ימיך, זה לפני, והרבנים הרחיקו אותו ממני, כי אני הולך לבית כנסת, אבל לא בן אדם, אתה יודע, דתי, אתה יודע. כן, פרווה, כמו שאומרים, וקשה לי עם זה שהילד הרחיק אותו ממני. מה זה הרחיקו? הוא לא נפגש איתך, לא מדבר? הוא היה פה עכשיו 10 ימים, ראיתי אותו רק חצי שעה או שעה. לקחו אותו לניו ג'רזי, הוא לומד 14 שעות ביום, 15 שעות ביום תורה. איזה זכות, איזה זכות. מה זה זכות? ומה איתי? לא יודע, מה איתך? שואל אותך. אני אגיד לך מה איתך. אני עשיתי לך כבוד, עשיתי לך כבוד, באתי אליך היום, היום אני בן 63. אני אגיד לך מה מעניין. אוקיי. לא, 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 לא. אני שואל. במקום לחגוג יום הולדת, באתי לראות אותך. אז אני אגיד לך עכשיו מה, תקשיב. אתה טוען טענה צודקת שכיבוד אב ואם זה מצווה חשובה. לפני התורה. אתה החלט, לא משנה, בוא נגיד שאני מסכים. לא, רגע.
בוא נגיד שאני מסכים. כבד את אביך זה קודם לכל. איפה כבד אביך שלך לקדוש ברוך הוא? אני? אתה, כן, אתה. אני עושה מצוות. לא, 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 כבד את אביך. אתה מדבר איתו כל יום בשלוש תפילות? הוא רוצה לשמוע אותך, הוא הביא אותך עד גיל 67. 63. ואין לך זמן בשבילו לדבר עם אבא שלוש פעמים ביום, הוא מבקש לדבר איתך. ואתה לא מכבד אותו. אבל הוא צריך לכבד אותי. למה אתה לא מכבד את אבא? מה שמותר לאבא אסור לילד. מתוק, אתה ילד. הייתה. אתה ילד. אני אתן לך דוגמה. אתה ילד או לא? אתה ילד? אתה ילד שלו, הוא ברא אותך. ברוך השם. די, אז אתה חייב בכבודו? כן או לא? כן. בגלל שאתה לא מכבד אותו, גם הילד שלך לא מכבד אותך. למה אתה אומר שאני לא מכבד אותו? אמרתי, הוא רוצה לדבר איתך כמו שאתה רוצה לדבר עם הבן, לא חצי שעה. אתה רוצה שהוא יישאר איתך, אתה רוצה שהוא יהיה יותר, גם אבא רוצה. מה אתה עושה לו טובות שמדי פעם אתה ככה עושה איזה משהו? כל בן אדם ואמונתו יחיה. לא, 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 לא. מה זה לא? לא. מה זה לא? לא. כתוב צדיק באמונתו יחיה. צדיק. צדיק, בסדר. תהיה צדיק. אין הרבה צדיקים בעולם. יש, אתה תהיה. הנה, עכשיו תהיה. אנחנו, רגע, רגע, רגע. רגע, אנחנו שמים לו ציצית, תקשיבו טוב, ומצלצלים לבן עכשיו לישיבה, רגע, ואנחנו אומרים לו שאבא שם ציצית, ותראו איך הבן מדבר עם האבא, בסדר? חבוד. ברך שהחיינו וקיימנו. אלוהינו מלך עולם, שהחיינו וקיימנו והגענו לזמן הזה. אמן. תביאו לו את הטלפון. איפה הטלפון? תביאו לו טלפון. איתו לא. אני אדבר איתו. תן לו לחייג, תן לו לחייג. הוא כבר יודע, זה לא חוכמה. לא יודע, מה פתאום? לא יודע, הוא עומד טובה. אה, נו. עכשיו לא. הוא כבר ענה או לא ענה? רגע, עכשיו אחד בלילה. בוא, בוא צלם, בוא צלם. מי פה עם המצלמה? צלם אותו. שלום, ערב טוב, הרבי רוצה לדבר איתך. הלו? כן. רגע, רגע. מה שמו, מה שמו? שמו עידן, הנה זה. עידן, שלום, אמנון יצחק, מה שלומך? הוא צוחק, חבל שאתם לא רואים, בוא בוא צלם את זה, נו. תביא. רגע. נו, בוא אתה, תיקח את המצלמה. רק רגע, רק שנייה. שנייה. נו. מה? אני אגיע אליך, נו. ערב טוב. אבא שלך עכשיו התלונן עליך שהרבנים מונעים ממך לדבר איתו ולהיות איתו בקשר. אז אני אמרתי לו שהטענה שלו, נגיד שהיא צודקת, שכיבוד אב ואם זה חשוב, ולפני התורה הוא אמר, אז אמרתי לו, אבל גם אתה לא מכבד את הקדוש ברוך הוא, אתה הבן שלו, וכיבוד אב ואם זה קודם לכל. בקיצור, מן הון להון, אמרתי לו, אתה רוצה שיהיה בעזרת השם טוב, שים עליך ציצית, תחזור בתשובה, ותראה, אנחנו נדבר עם הבן, תראה כמה הוא ידבר איתך ומה יגיד לך. אז עכשיו כל הציבור, כל הציבור,
רגע, רגע, שנייה. עכשיו תראה כל הציבור פה שיושב. כל הציבור מחכים לשמוע מה אתה אומר לאבא על זה שהוא קיבל עליו מצוות, בכבוד. אשריך, חיכיתי לזה כל הזמן הזה. כמה זמן חיכית לזה? מכיתה י'. ובן כמה אתה עכשיו? אני בן 20. 20. ומהיום אתה תהיה בקשר עם אבא כמו אבא שבשמיים? זה מאוד קשה כי אני לומד תורה 15 שעות כל יום. לא אמרתי שלא, אתה לומד 15 שעות ביום, אתה תוכל להקדיש לו 10 דקות כל יום? כל יום? כן, כי זה מצוות כיבוד אב ואם, זה עכשיו אני אומר. אתה בבקשה. 10 דקות ביום אתה בונה את אבא, יכול להיות שהוא יעבור אותך. 3 פעמים בשבוע לא מספיק? אני מבקש כל יום 10 דקות. בלי נדר. בלי נדר! אשריך! תגיד, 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 תגיד לאבא שאתה אוהב אותו, תגיד לו. אני אוהב אותך אבא. גם אני אוהב אותך. תודה רבה, תודה רבה, לילה טוב. אשריך, זכית, השם יבנה אותך בתורה ויראת שמיים, ושיהיה לך רק טוב כל החיים. ערב טוב, כבוד הרב. ערב טוב. כן, אני רוצה לשאול, איך מתקנים על זה שהוכחנו אנשים בדברים לא נכונים, איך מתקנים את זה היום? אם אמרת להם דבר שלא נכון, גרמת להם עוגמת נפש, כשאני מדבר תסגור לו, כשיהיה לי כזה. וגרמת להם עוגמת נפש, אתה צריך לפייס אותם, לרצות אותם, ולומר להם, טעיתי. אמרתי לכם דבר שהוא לא נכון, אני מתנצל, ואני מבקש מכם שתמחלו לי על עוגמת הנפש שגרמתי לכם. תן לו, תן לו. תהיה... זריז, כן? הכל טוב. תודה. ערב טוב לך, כבוד הרב, מה שלומך? ברוך השם, ואת? ברוך השם. יפה. אוקיי. החודש הזה, לפני שנה, נפטרה לי אחות שהיא קטנה ממני, מהמחלה, ויש לי כעס גדול על המשפחה שלי, על זה שלא גילו לי שהיא בכלל חלתה. איך אני יכולה לצאת מזה, מהכעס הזה? קודם כל... נגיד שאמרו לך, מה היית יכולה לעשות? אני הייתי יכולה לדבר איתה יותר, לעזור לה יותר. עכשיו את גם יכולה לדבר איתה בזה שתעשי מצוות לעילוי נשמתה. כל מצווה שתעשי לה היא יותר טוב מאלף דיבורים שהיית מדברת איתה בחיים. כי כרגע אין מי שיכול לעזור לה, לא יודע מה מצבה. אבל ודאי שעל ידי שתעשי מצוות למענה על שמה וכולי, אתה עזרי לה לאין שיעור, ואלה שמקבלים למעלה סיוע מלמטה, משתדלים גם מלמעלה לפעול לטובת אלה שעושים למענם. זה קודם כל. דבר שני, איך את יכולה למחול לאלה שלא אמרו לך? השאלה מה הסיבה שלא אמרו? אולי לא רצו לצער אותך, אולי לא רצו לגרום לך, אני לא יודע מה, ושאתי שמה, ואת לא יכולה לבוא, וכי את בחול, ואני לא יודע מה החשבון. אבל אם את יודעת מה החשבון, צריך לראות. מה היה החשבון, את יודעת? לא שומע? הם לא רצו להדיג אותי. זהו, בא לא טוב. צריך נשק אותם. שיכלתי לעזור. כביכול כשידעתי חודש לפני... שאלתי במה את יכולה לעזור, רצית לדבר איתה, אמרת, זה הכל. מה יכולה לעזור? את רופאה? יש לך תרופות? לא, לא על רופאה. אז מה? אבל יש אמצעים שאפשר לשפר... למשל, למשל, מה היית עושה? מה היית עושה שהם לא עשו? מה, הם לא עשו כלום? הם סתם חיכו שהיא תמות? לא, הם עשו, אני לא אמרת שהם לא עשו. אז זהו, הם השתדלו. אני אמרת ש... מה את היית יכולה להוסיף? אני התקשרתי לגורמים, ונתתי כל מיני דברים
לא הבנתי, ש... אז ידעת או לא ידעת? ידעתי חודש לפני שהיא נפטרה. ומה עשית למנוע? והתקשרתי למי שאתה רוצה. ומה עשית למנוע? מה פעלת שמנע? התקשרתי לגורמים שמבינים כמו אלה שיש להם CBD. שמעתי ובסוף, אחרי חודש, היא נפטרה. ראיה שלא יכולת לעזור. בדיעבד. אז רק חודש הצטערת מאוד בצער, ניסית לעשות, זה יפה מאוד, אבל זה לא עזר. לא. אז מה שמנעו ממך, תארי לך, אם חודש היית בלחץ כל הזמן לפעול, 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 אם היו מודיעים לך שנה, אז לא הייתה לך שנה. לא הייתה לך שנה, כל השנה הייתה ולא היה לך חיים שנה. אז מנעו ממך את הצעד, מה? לא עשו לך ברשעות. את לא צריכה למחול, את צריכה לשמוח. שיתחשבו בך. אוקיי. אני רוצה גם ברכה. בבקשה. למה? לזיווג. לזיווג. היית נשואה או לא? לא ל... לא רשמי, לא רשמי. לא רשמי. לא רשמי. טוב. אז בואי נתחיל ככה. מה השם שלך? אדל ברכה בת רחל. אדל ברכה בת רחל. השם יזכה אותך ללכת בצניעות. אמן. ותזכי בעזרת השם יתברך לזיווג הגון מהרה. אמן. שלום כבוד הרב. כן. אני רציתי לדבר, לשאול אותך לגבי שאתה מדבר על כשרות של הבשר, שלא יכול להיות שזה יהיה כשר אם בכמות זמן מסוימת. שחיטה תעשייתית. כן. אי אפשר שתהיה לעולם כשרה. גם בפרות וגם בעופות, כאילו ש... פרות, עופות, הודו, מה שתרצה. אז כלום לא קשר בארץ? נכון, הוא בעולם. זה כסף, הרבה כסף, מיליארדים. זהו, מה לעשות? אני מתרגש קצת. טוב מאוד. ההרצאה מאוד מפחידה. עם המידה כנגד מידה. הפוך, חסד. מפחיד, מפחיד, מפחיד. למה אתה מפחד? מפחיד. לא הבנתי. עד היום קרו לך מקרים. קרו. מה עשית איתם? פחדת? פחדת כשקרו לך מקרים? לא פחדת. למה לא פחדת? כי אתה לא מבין אפילו על מה הם באו. עכשיו אם יבואו לך ממחר נגיד מקרים, אתה לפחות תפשפש לחשוב מה הגורם. אז יכול להיות שלא יבואו עוד מקרים, ואתה תעצור אותם. מה לא טוב? מפחיק קצת. בגלל שאתה לא רוצה להיות מחובר למה שהם עוטטים לך. אתה רוצה לחיות פרי, פרי. פטור מהכל וחי איך שאני רוצה, מתי שאני רוצה, זהו. אבל העולם לא מתנהל ככה. מה נעשה? מה נעשה? כבוד הרב, אבל לקום 6:30 בבוקר לנץ, בהתחייבות לכל החיים. אתה יודע איזה כיף? תקשיב, אני הולך... אתה לא אומר לחודש, אתה אומר לכל החיים. נשמה, תקשיב. קודם כל אני שמח שאתה היחידי שהבנת בינתיים את מה שאמרתי. אתה נשמע קל, אתה קם 6:30, אני חושב שזה חד פעמי. מתוק, בוא תקשיב, תקשיב, אתה בחור מבין, תקשיב טוב. אני חוזר לפעמים מההרצאות, 1-2. זה גם העסק שלך. מה זה העסק? זה מה שאתה חי, זה החיים שלך, החיים שלי שונים. אבל אני פטור. מתי שאתה מתעורר אני רק הולך לישון. מה שמך? שי. שי, אני פטור. אני פטור מלהתפלל בכלל. אני יכול לא לקום בבוקר, פטור. את זה אני רוצה. אבל זה היה לך עד עכשיו. זה היה לך עד עכשיו. אבל הקדוש ברוך הוא כל כך אוהב אותך שהביא אותך הערב שתשמע שאתה לא פטור. אני פה כי אני אוהב לשמוע אותך. ברוך השם. אבל אתה לא פטור נשמה, שי. למה אתה כן? אני פטור בגלל שהעוסק במצווה פטור במצווה, ובשעה שאני עוסק במצוות, אם אני לא יכול לקיים מצווה בגלל מצווה אחרת, אני פטור. אז כל העוסק במצווה פטור ממצווה. אמרתי לך שזה העסק שלך. עוד פעם, תקשיב, אמרתי את זה. זה לא יפה. אתה קם בבוקר, זה המפעל חיים שלך. בוא אני אסביר לך. זה מה שאני עושה, צריך היה לעשות כל יהודי בישראל. אם היינו עושים את זה ככה, לא הייתי צריך לרוץ בכל העולם לתת הרצאות.
אתה היית מחזיר רק יהודי אחד, והשני מחזיר אחד, ואחד עוד אחד, והיינו חוזרים כולם בתשובה. לא צריך שאחד ירוץ בכל העולם. אפשר שאתה תגיד לחבר שלך, והחבר שלך יגיד לחבר שלו, וככה מעבירים, אפילו כל אחד. אמרתי, בנאסאו קוליסיום, הייתי לפני שנים פה, ואמרתי, מיליון חוזרים בתשובה יש. כל אחד יקבל על עצמו להחזיר חבר, ידיד, משפחה, אחד במשך שנה, פרויקט, אחד בשנה. עוד שנה נהיה עוד מיליון. אני צריך להחזיר את עצמי כל יום. אז לכן אני אומר, בשביל זה אתה פה. אז אני מסביר לך, אם אתה תקום, בוא נגיד שיציעו לך עבודה, והעבודה מחייבת לקום, לא, בארבע. אתה יודע, בארץ יש אנשים, יש להם עבודה שהם מבסוטים ממנה, קוראים לך עובד עירייה. אתה יודע מה זה עובד עירייה? בזבל. קבוע. את קבוע. אתה יודע באיזה שעה הוא קם? שתיים בלילה. והוא מפנה את כל הפחים עם ריח, תענוג. ומה? הוא מתלונן? כולם רוצים את העבודה הזאת. כי עובדים שעתיים שלוש, מקבלים מזכורת כל היום פנוי, וזהו. אבל הוא קם מוקדם. כי מרוויחים מזכורת, לא גבוהה במיוחד, אבל מזכורת בתנאים של עירייה. נו, לקום לבית כנסת עם רייחן, להריח דברים טובים, להתפלל עם חבר'ה, להגיד בוקר טוב לכולם, לצאת לעבודה מאושר, שאתה יודע שלא תזוק היום, יהיה לך חסדים, ושתהיה בין העולם הבא. לא שווה לקום בבוקר. התבואה זה, השכר הוא בסוף החודש, לא בסוף החיים. מתוק, אמרתי שכל יום לא תוזק. מה, אתה לא מבין מה אני מדבר? בחסד כל יום, לא טוב? מה אתה רוצה יותר טוב? תבדוק. אני חי ככה, ככה זה עובד. אני עכשיו לשאלה שלי. מה השאלה? אמרת בתחילת ההרצאה, אם אני לא טועה, שיוסף נשלח לכלא על כל מילה שהוא אמר שנה. עוד שנתיים. נכון? נכון. זה גזר דין מאוד רע. לא, זה טוב מאוד. איך טוב מאוד? אם הוא אמר מילה והוא נשלח לשנה לכלא. כי צריך לחנך אותו. אם יהיה לו אחר כך חוסר ביטחון, והוא לא יפתח בשם, יפתח באנשים, אז הוא יפתח בכוחי ועוצם ידי ולא בקדוש ברוך הוא. אוי ואבוי. אל תפתחו בנדיבים בבין אדם שאין לו תשועה. אנחנו צריכים רק לפתוח בשם. הוא היכול, הוא בעל היכולת בלבד. כל האנשים יכולים להיות רק שליחים שלא אלינו. שום בן אדם לא יכול להזיק אותך בלי רצונו, בלי הסכמתו. שום בן אדם לא יכול להועיל לך, להטיב לך, בלי רצונו, בלי הסכמתו. אם אני בוטח בשם, אני מסודר. אתה הורס לי את המשך השאלה. יש לי פה ציצית בשבילך, מתוק. לא, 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 לא. למה? השאלה שלי, לאן שרציתי להגיע עם זה, כן? זה אם יוסף קיבל על כל מילה שנה או שנתיים, כן? והקדוש ברוך הוא חנון ורחום, כן? איך על ארבעה מילים שאברהם אבינו אמר, קיבלנו כל כך הרבה שנות עבדות? במה המצרים? עדה כי רשנה? כיוון שהוא שורש האומה הישראלית, המשקל של המילים שלו יותר גדול מאשר יוסף, לכן על כל מילה 100 שנה עבדות. אז איפה חנון ורחום על כל מילה 100 שנה? לא הבנת, יש גזרות שהיו צריכות להתגלגל. אבל איך הן מתגלגלות? שאחד עושה משהו, מזה זה מתגלגל. גם יוסף שירד למצרים, זה בגלל שהייתה גזרה שישראל צריכים להיות בגזרה של 400 שנה. איך יורידו אותם למצרים? בדרך הזאת, אז יש גלגולים וסיבות, איך מגיעים למה שצריך להגיע. אבל היה צריך להגיע, בשביל להכשיר את עם ישראל לקבל את התורה, הם צריכים להיות קודם כל עבדים של בשר ודם, אחרי שהם יתרגלו לעבדות לבשר ודם, יהיה להם קל להיות עבדים למלך מלכי המלכים, זה יותר משתלם. גם לא מקבלים שעבוד, מקבלים שכר, מקבלים עולם הבא, אז יותר קל. חייבים להכשיר אותם. בשביל שתהיה חייל טוב, מכניסים אותך לטירונות. קוראים אותך, מה שנקרא, בשביל שתהיה חייל טוב, שאם תהיה מלחמה, תנצל, ולא יארגו אותך. זה לטובתך. מה, הם מענים את החיילים? 400 שנה,
חלק לא סיימו את 400 שנה. הם לא רצו. הם לא רצו. לא, מי שנפטר, נפטר. הצאצאים שלו ממשיכים. השושלת ממשיכה. גם אברהם נפטר, יעקב נפטר, כולם נפטרו, אז מה? אז מה, הם גם לא קיבלו את התורה בעצמם, אז מה? אז איך זה משפיע 400 שנה על אלה שלא חוו? אמרתי, ההמשך, אתה יוצר אילן. כשאתה מביא ילד, הוא הבן שלך, הוא בניין. ממשיך. עוד ממשיך, עוד ממשיך. וההמשך שלך זה, שור, זה מהשורש שלך. כל אלה ענפים שלך. אז אם הגזע חזק, אז הענפים חזקים. בדיוק. עכשיו יש לי ציצית בשבילך. עוד מעט, עוד מעט, הרב. למה עוד מעט? בוא תהיה הראשון. בוא. תהיה הראשון. הרב, אי אפשר. תהיה הראשון. בכבוד, והכל ישבחוך, והכל יאמרו, אין קדוש כשר. הכל יאמרוך, והכל ישבחוך. זה קידוש השם. הוא מתבייש מהקהל. תגידו לו שזה בסדר. אתה שם? תגיד. אלו, שחיינו וקיימנו, וקיימנו הזמן הזה. אמן. השם יצליח אותך בכל מעשיך. תהיה בריא. כן. אשריכם, כן. שלום כבוד הרב. שלום. איזה התרגשות רבה, קודם כל שעשית את המאמץ הזה והגעת עד אלינו. תודה רבה לך. תודה. יש לי שתי שאלות. אחת שקשורה להרצאה שנתת עכשיו, אחת שחשבתי על הקופה. הראשונה זה לגבי מה שאמרת, שהגוף בנוי משסע גידים, רמח איברים, ולפעמים אנחנו מקבלים פגיעה בגוף, ואנחנו צריכים לעשות חשבון נפש עם עצמנו, ולראות בדיוק... מה יהיה? מה יש למיקרופון, כן. מאיפה בדיוק זה מגיע עכשיו, כאילו, בן אדם פשוט... איך הוא יכול בדיוק להבין מאיפה זה מגיע, כאילו... אמרנו שבדרך כלל יש מצוות שתלויות באיברים ולפי האיברים. אם לא, מצלצלים לרבנים ומבקשים לדעת במה מדובר. בדבר ספציפי שקשה לדעת, אז בדרך כלל התורה מגינה. אם לומדים הלכות, תורה, אז התורה היא כנגד כל האיברים כולם. ואז ממילא יכולים להתתקן. הלו, תן לה לדבר, בחור. כן. נו, גם השני לא עובד. לפני שאתה מוסר, תבדוק אם זה עובד. כן. כן, אבל כאילו, איך אנחנו... תגידי ספציפית, איפה הרגשת כאב, משהו, תגידי. לא בהכרח עליי, אבל נגיד למשל אדם מסוים שיש לו כאבים, נגיד בכתף או בצוואר או בגב, וזה כאב שהוא מטייל. אז אם זה בכתף, כבר אמר הארי הקדוש, שתכף לנטילה סעודה. אם בן אדם בן הנטילה, שהוא נוטל ידיים לסעודה ומדבר, אז הוא יכול לקבל כאבים בכתף. למה כתוב תכף, תכף, לנטילה, סעודה, לא להפסיק. תכף זה אותיות כתף. אז יכול לפגוע לו בכתף, לדוגמה. כן? אם אדם יש לו כאבים בצוואר, כמו שאת אומרת, אז יכול להיות שהוא הולך בדרך גאווה. כתוב אסור ללכת בקומה זקופה.
אם בן אדם מרים את הראש ככה והולך, זה דרך גאווה. אדם שהולך, אומר השולחן ערוך, צריך כשהוא הולך שהמבט שלו יהיה באופן כזה שהעיניים יכולות לראות את הרגליים בשעה שהן הולכות. אם הוא לא רואה את הרגליים בשעה שהן הולכות, סימן שהראש שלו מוגבה יותר מדי. זה איסור, כתוב אסור ללך בקומה זקופה, הרי זה כדוחק רגלי השכינה וכן הלאה. אבל צריך לשאול רק. אז מה, כל פעם שכאילו כואב למישהו, נגיד לי משהו אחר, אז נגיד כל יום אני צריכה עכשיו לשאול ולבדוק? מי שבאמת רוצה להבין את שורש כל דבר ודבר, אכן ככה, עד שהוא לומד. אבל זה מטריד. נכון, וכשאת מרגישה שכאבים ביד, לא הולכת לרופא? ואחר כך מרגישה בבטן, לא הולכת לרופא? באמת לא. ואחר כך יש לך בעיה בעיניים ודלקת, לא הולכת לרופא? ואחר כך לא שומע אותו באוזניים, לא הולכת לרופא? זה מטריד מאוד. כל הזמן את בקופת חולים, למה את הולכת כל פעם? אל תשאלי לא, אף אחד. לא, חס ושלום, אני לא רוצה ללכת למקומות האלה, בגלל זה אני שואלת אותך. אז לכן אני אומר לך, פעם, פעמיים, שלוש, לומדים את הפרינציפ, ואחרי זה מבינים מאיפה הכיוון. טוב, השאלה השנייה היא שאלה לגבי מוות קליני ביהדות. אני רציתי לשאול אותך, למה יש סיפורים של מוות קליני, שחלקם מהאנשים מדברים על זה ששפטו אותם על המצוות ועל דברים שהם עשו, וחלקם אנשים שהם יהודים לא מדברים על זה ולא בכלל אפילו אומרים ששפטו אותם על זה או קרה דבר כזה? אי אפשר לדון משם, כי זה לא צריך להיות תמיד דבר אמת, כי יש גם אנשים שקרנים שנולדו שקרנים והם נשארים שקרנים גם לאחר המוות, לכן יכולים לשקר גם לאחר מכן. אבל מה האינטרס שלהם לעשות דבר כזה? מי ששקרן, שקרן. מה לעשות? מה האינטרס של שקרן כשהיה פה להיות שקרן? מה האינטרס שלו? שקר, זהו, מתפרנס. אז כזה. כל אלה שעברו מוות קליני ולא מספרים שום דבר על מצוות הם שקרנים? אני לא יודע מה שאלו אותם. מה שאלו אותם והם שקרו? לא, הם לא מזכירים בכלל את זה ששאלו אותם משהו על המצוות. אז מי אמר שהם לא משקרים? אם שאלו אותם והם לא עונים, יכול להיות שלא מתאים להם. לדוגמה, העלו את בלעם באוב, שאלו אותו שאלות, אז הוא אמר, לא תדרוש שלומם וטובתם של ישראל, למרות שהוא אומר שישראל באמת הם למעלה במקום הכי גבוה. אבל הוא המשיך להגיד, לא לדרוש שלומם וטובתם. למה שיגיד ככה? כי הוא היה רשע, מת רשע, נשאר רשע. לא מתקנות המידות כשאדם מת, הוא מת איך שהוא מת. מת רשע, נשאר רשע. מת צדיק, צדיק. אוקיי, הבנתי, אבל כאילו עדיין זה... עדיין זה שקר. איך אפשר למי להאמין? כאילו מה... מי ביקש ממך להאמין? לא להאמין, אז ממי, כאילו ממה ללמוד? מי אמר לך להאמין לאלה ששואלים באוב? אלה ששואלים... לא, אני, מה, לא אוב, אבל פשוט... מוות קליני זה כמו אוב בדיוק. שואלים בתורה, כתוב בתורה הכל, לא צריך לשאול את המתים. יש אנשים חיים שיודעים, למה שואלים את המתים? אבל הם מתו והם חזרו. אני אשאל אותך שאלה, אותו אדם שאלו בסיאנס, נגיד שהוא קראו לו זלמן, וזלמן היה יהודי פשוט, היית הולכת לשאול אותו שאלות? לא, זה לא מה שאני שאלתי, אני התכוונתי לאנשים שחוו מוות קליני וחזרו לחיים. נו. והם מספרים את הסיפור שלהם והם לא אומרים דבר על מצוות. מי אמר שהם הגיעו לאן שצריך להגיע בשביל לדעת שיש מצוות ויש גן עדן והכל? אוקיי, עכשיו הבנתי. עכשיו הבנתי. Thank you very much. אפשר לבקש ברכה גם? כן, כן. מה הברכה? לזיווג. בבקשה. בבקשה. מה השם? בתאל, בת ג'קלין. בתאל, בת ג'קלין, תזכי לזיבוג הגון מהרה, בתלמידי, חצי שעה, כל יום, ספר שערי תשובה שרבנו יונה, 90 יום רצוף, כולל שבת וחגים. אוקיי. בהצלחה. קבל את זה, תודה. יעמוד כבודו. אותו גובה, זה משנה. ברוך הבא, קודם כל, תודה רבה שהתפללת בבוקר איתנו, עם כל הקהילה, היה לנו תענוג. שאני הולך לשאול אותך שאלה קשה. קשה, קשה. הכשרות לא קיימת היום, נכון? הכשרות של מה?
כשרות, בשר, עופות, אי אפשר לאכול. עופות אי אפשר לאכול, בשום מקום. אוקיי, פרות, בשר. אותו דבר. אותו דבר. אנשים פה משקיעים אלפי דולרים, אלפי דולרים, במקומות של בשר כשר, של עוף כשר, אלפים של דולרים בשנה. מסעדות, אלפים של דולרים, בגלל שאחד מהחברים רוצה ללכת לאכול כשר. בסדר? אז כולם הולכים לשם ומשקיעים טונות של כסף. אם הכל לא כשר, מה אני צריך ללכת לשם? אני אלך למקדונלדס, אני אוכל. זה אותו דבר. אסור לאכול בשום מקום. אם אין בשר עכשיו כשר, מותר לך לאכול חזיר? לא. אז כל נבלה וטרפה זה בדיוק כמו חזיר. אז אני שואל שאלה. אני עונה. אם בן אדם עכשיו הולך לקנות בשר במקום כשר, הוא ילך לפאבליקס, זה קונה לו כשר, זה אותו דבר. אתה לא שומע? בדיוק אותו דבר. הבנתי. הסברתי לך, נבלה וטרפה וחזיר זה אותו עונש. אז בזבוז כסף, בקיצור. בזבוז כסף, וגם אתה הופך להיות מטומטם. הבנתי, אז עדיף לא לראש, עוד פעם. או שתהיה טבעוני, אוקיי. כן? או שאתה תצליח לעשות שחיטה פרטית עם מי שיודעים את כל הדינים וההלכות, את מי שיודע לבדוק סכין ביבש כמו שצריך, ויהיה בעל חוש ורגש לבדוק, ולא שוחט הרבה. למה? כי אז זה הופך להיות תעשייתי, וזה צריך להספיק, כי יש ליין. הליין לא עוצר. צריך להתקדם, טיק, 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 טיק. הבנתי, אין פה כזה ליין, פה כולם אוכלים מאותה כשרות, כולם. כסף, הכל. הבנתי. זהו, זה רק כסף. תודה רבה, שם ברך אותך. תנק יו, תנק יו. שלום כבוד הרב. אנחנו אנשים פשוטים, אני בן אדם פשוט, לא צדיק, לא כמו יוסף או כמו דוד המלך. אנחנו גם צאצאים שגם אבותינו והסבות וזה אסור עבירות. איך אנחנו יכולים היום לדעת, כמו שהרב אמר, מידה כנגד מידה, וזה מדויק. איך אנחנו היום יכולים לדעת מה התיקון שלנו על כל נגיעה או משהו שלא במקום? שמעתי. קודם כל, אם אתה מקיים את השולחן ערוך כלשונו, אתה 100%. אחרי שאתה מקיים אותו כלשונו, במידי פעם יש לך כל מיני דברים ואיתותים, אז אתה צריך לבדוק עכשיו מה קרה. מה קרה מרגע שאתה קיים את השולחן ערוך? איפה היה פספוס? כמו שעשה לדוגמה הרב חיים וולוז'ין. הוא החליט היום לא להתפלל ככה, שמע על הרב השני, הגיע הביתה, גנבו לו את הספר, הבין שזה קשור לספר תורה שהוא התפלל, שלא היה נוחה. התפלל והתוודע לקדוש ברוך הוא, החזירו לו צ'יק צ'ק, הוא הבין מיד. אם אדם שומר על הכל כמו שצריך, קל לו. אבל אם בן אדם, אתה לא סוגר מדי פעם לאנשים, אתה לא מבין? עכשיו, אם אתה רואה שמדי פעם קורה לך דברים כאלה, אם יש לך הרבה דברים, יהיה לך קשה לזהות על מה זה בא. כי אם אתה כל מיני דברים אתה מבין לא עושה כמו שצריך, אז זה יכול לבוא על זה, על זה, על זה, על זה, על זה ועל זה ביחד. מה, איך תדע? אז לכן, תקשיב רגע, אז לכן קודם כל תהיה בסדר, ואחרי שאתה בסדר יותר קל לזהות. אבל אם אתה עוד לא לומד שולחן ערוך ויודע את המצוות ולא יודע מה צריך קיים והכל, בטח שלא תבין. זה לא לעשות חשבונות עם הקדוש ברוך הוא? זה לא חשבונות. הקדוש ברוך הוא הכל מדויק, כמו שהרב אמר. נכון, אבל זה לא חשבונות. הקדוש ברוך הוא עוזר לך להבין מה נכשלת. חזק. לדוגמה, יותר מזה, כשאתה בעבודה, נגיד אומרים לך שאתה צריך לעבוד 8 שעות ותשים כרטיס, נכון? אם אתה אחרת, משלמים לך לפי מה שאתה שם את הכרטיס, נכון? מה זה חשבונות? אתה עבדת פחות, קבל פחות, ככה זה עובד. זה מובן? מי שעובד 100% מקבל 100%, מי שעובד 90% מקבל 90%. ככה זה עובד. כן, שאלה נוספת. שלום כבוד הרב. שלום, שלום. קודם כל אני רוצה להודות בראש ובראשונה לקדוש ברוך הוא שיבואו תהנה. ועכשיו השאלה שלי זה לשאול לגבי הייעוד של הבן אדם. כיצד כל בן אדם יודע מה הייעוד שלו בעולם? הייעוד שלנו זה לקיים את כל התורה כולה ומצוותיה, ולהשתדל לעשות נחת רוח לאבינו שבשמיים, ולהתקרב אליו כל הזמן. אני קרבת אלוקים לי טוב, אמר
דוד המלך, היה מלך על כל ישראל, ואמר, מכל מה שאני עושה, הכי חשוב זה קרבת אלוקים. זאת אומרת, אם אתה עושה מצוות כרצון הבורא ועושה לו נחת רוח, אתה מתקרב אליו יום יום יותר, וכמובן שהוא אליך, ואז אתה יכול לזכות לרוח הקודש, לשכינה שתשרה עליך, לכל ההטבות שיכול אדם להשיג בעולם הזה. שווה? בטח. ועוד שאלה נוספת ברשותך, כיצד בן אדם יכול לדעת שמתעכב לו השידוך, מה עליו לעשות? איך הוא ידע שהשידוך העומד לפניו זה השידוך הראוי? זה השאלה? אכן. אז אתה צריך לבחון מה אתה מחפש. אתה מחפש אישה עם מידות טובות, אתה מחפש אישה כזאת וכזאת וכזאת, מה הנתונים שאתה רוצה? אם אתה מזהה את זה אחרי בדיקה כמובן מסביב, בלי שהיא תדע, בדקת, ואחר כך בשאלות ששאלת, שנפגשת, שהיא עומדת בקריטריונים שרצית, ויש ביניכם מה שקוראים החבר'ה קליק, אז אתה יכול להתחתן. אוקיי, תשובה מספקת, ואם אפשר ברכה מכבוד הרב. למה? לזיווג ארגון. שמך? אריה בן חיה. אריה בן חיה יזכה לזיווג ארגון מהרה, וילמד. וילמד שעתיים כל יום תורה בתענית דיבור במשך 90 יום רצוף. מסוכח גדול, תודה רבה. בהצלחה. נו. טוב, כבוד הרב. קודם כל אני רוצה להתחיל בתודה רבה שפגשתי את כבוד הרב לפני 13 שנה באבן יואל ואיסט 10, איסט 10 בברוקלין, בלאונדון, שם בשטיבלך. אין פוקוס. הרב... נתן לי ברכה לזיווג, ואחרי חודש התחתנתי, זה היה לפני 13 שנה, תודה רבה. חיכיתי 13 שנה להגיד תודה רבה לכבוד הרב. תודה. דבר ראשון. דבר שני, ברשות כבוד הרב, אני רוצה להגיד לך שאני מחובר אליך כמו אינפוזיה לאדם, לפחות שעה, שעתיים ביום אני חורש עליך ביוטיוב. ועוד דבר מאוד חשוב, רציתי לבקש ממך, ברכה למור אבי רבי יחזקאל הלוי שליטה, שגר בבית וגן שכנים של כבוד הרב, היה מתפלל עם אבא של כבוד הרב זכר צדיק וקדוש תורה לברכה, מור אבי חן אצל הרב זעפרני. לפני חודשיים בערך עשה מור אבי ניתוח בעיניו, והוא איבד מאחד מהעריה בעיניו. אני רוצה ברכה לזה, ואחר כך יש לי גם שאלה וגם בקשה. מה שמו של האב? מור אבי רבי יחזקאל בן מרדכי. יחזקאל בן מרדכי, רפואה שלמה והחלמה מהירה בעיניו. אמן, כן, יוצא טוב. עכשיו, השאלה היא כזאת, רציתי לדעת, בבקשה, כל פעם אני חושב על זה ולא יצא לי לשאול, את כבודו, כי לא נפגשנו הרבה שנים, כן? אני מירושלים במקור, הייתי בשיעור שראה אולי לפני איזה 26 שנה, אחורה. השאלה היא כזאת, רציתי לדעת מה הקדוש ברוך הוא לפני שברא את עולמו, מה הוא עשה כל המיליונים שנה לבדו בעולמו? זאת השאלה. שאלה טובה, אבל אין לנו לדעת מה לפנים ומה לאחור, מה למעלה ומה למטה. ההתייחסות שלנו היא רק מרגע שנברא העולם, זה ההתייחסות שלנו. מה הקדוש ברוך הוא עשה, עושה ויעשה, זה עניינים שנעלמים מאיתנו לגמרי. זאת אומרת, אין לדעת מה עושה. אוקיי, תודה רבה. לא רק אין, אסור לדעת. אסור לדעת? אוקיי. כן. עכשיו, עוד דבר, קצת קשה, קשה להגיד את זה אמת, בכאב לב, אני אומר את זה צער, ארגון והנחה, אבל אין לי ברירה, חייב לקדש שם שמיים, ולהיות, כמו שאומרים, עזות, אז כאן אמיר. אני רוצה להבין איך אני יכול לפנות לרבנים שנמצאים פה בכל הבתי כנסת מסביב. לא אגיד שמות, אבל בכללי, בפלורידה, יש דבר מאוד קשה, שנשים נכנסות לעזרת הגברים, מול ספר תורה, וכאילו אם באות לחוף הים, אני רוצה לדעת איך אפשר לפתור את הדבר הזה, וגם שאז היה את הקורונה, את המחלה של קורונה, אז כולם ידעו לשים לא להיכנס לבית הכנסת בלי מסכה וכמובן לחטות את הידיים וכו'. אז גם מה הרב מציע לעשות עם הדבר הזה? איך אפשר לפנות לרבנים כאלה שאני מרחם עליהם, אני לא מקנה ביום הגדול שיגיע למעלה, שהם לא מנעו את זה שאישה נכנסת בחוצפה כזאת לבית הכנסת, גילו בא לחוף הים, וגברים, נשים, וספר תורה פתוח, והשמר שם. לא, זה קשה, מה הרב אומר? מה הרב יכול להציע לי לעשות? פניתי לכמה רבנים פה, והפניתי אותי לזה, העבירו אותי להוא, לגביי, לזה, לשם. זה לא עניין שלו, כן.
אין מה לעשות עם דבר כזה, זה לא רבנים. זה לא רבנים, אוקיי. עכשיו אני רוצה לשאול שאלה, קצת נרד מהעץ, כמו נגיד ככה. שהרב, לפעמים בשיעורים זה קצת משהו מצחיק, הרב אומר, חן ג'ירי ברסטי, באיזה שפה זאת? זה בשפה שאני המצאתי, והאמריקאים המציאו שפה, האנגלים המציאו שפה, הצרפתים המציאו שפה, גם אני המצאתי שפה. יפה מאוד. עכשיו, אם אפשר עוד דבר קטן, כבוד הרב, יש לי ציצית, ברוך השם, אבל אני רוצה לזכות לפחות ללכת 400 בעולם הזה עם ציצית שכבוד הרב יזכה אותנו. תודה רבה. בבקשה, תודה. תהיה בריא, בריאות והצלחה. כן, גברת. אנחנו יודעים שאין דבר שבא מהעולם בלי שזה מאת השם. כן. ומאת השם, אנחנו גם פה. כן. אני לא רציתי, אבל אני פה. כן. אני התחתנתי עם אמריקאי, ואני פה. עכשיו, אומרים, אני לא כל כך אוהבת להיות פה, ואומרים שצריך להרגיש, שהמשיח יבוא, כל העולם יהיה ארץ ישראל. האם זה נכון? או שצריך לחזור לארץ ישראל. כתוב שיתפשט הכל, של עם ישראל, כל השלטון של עם ישראל בכל העולם כולו. אבל עדיין המקור והשורש שממנו הושתת העולם זה בירושלים, אבן שתיה, ושם זה המקור. כל השאר זה כבר השלכות. אז ארץ ישראל זה ארץ ישראל. את יכולה ללחוץ על הבעל ולהגיד לו יאללה בוא. הוא כבר איננו. איננו, אז את יכולה, אז את יכולה רק לעלות. רק נשאר לחזור. אז את יכולה לעלות. הוא לא נותן לקחת את הילד. מי לא נותן? הבעל. ואת לא יכולה? האקס. מה, פה אין? פה אין? האקס. שמעתי, טוב, אקס, אבל תגידי לי, פה לא נותנים, איך קוראים לו? לא, אי אפשר. הממשלה לא נותנת לאמא את הילד? אי אפשר, אי אפשר. ממש לא? יש משמורת משותפת. בין כמה הוא? 13. אם את יכולה לערער, יש לפעמים אפשרויות, סיבות לערעור, תחפשי סיבות לערעור, תתייחסי עם עורך דין. חביבי ניסורין. נכון. טוב לכולם, כבוד הרב. הלו, אל תזיזו את המיקרופון, תקשיב, תחזיק אותו למטה יותר. שומעים אותי? כן. הבת זוג שלי הייתה בדרכים שלך נגד החיסונים, הרבה חנויות פה העיפו אותה מהמקום כי היא לא שמה מסכות, וחשבו שהיא משוגעת. עכשיו, גם עם החיסונים, היא אמרה לאנשים לא לעשות את החיסונים, כל הדברים האלה אמרו, זאת היא מטומטמת, היום קצת אנשים התעוררו, הבינו שהיא קצת, בוא נגיד, לא כזאת משוגעת. עכשיו, לא כזאת, היא הנורמלית היחידה. הנורמלית. עכשיו, בתקופה האחרונה, מה שקורה, היא מקשיבה לבחור בארץ בשם אסף העברי, שאתה היית, הוא שאל אותך כמה שאלות ברחובות, אם אתה מכיר. היא טוענת שאין דבר כזה יהדות, היא טוענת שכל התפילין, כל הכיפה, הכל זה עבודה זרה, שמשה בכלל לא היה יהודי, והיא אומרת לי לא להניח תפילין, כי זה לא קשור, לא קשור לתורה בכלל. נו, אז מה אתה רוצה שאני אעשה עכשיו? שואל אותך כבודו. מה אני אמור לעשות? אם היא משוגעת, או שהיא מקשיבה לאנשים הלא נכונים. שאלה, אתה נשוי לה? לא נשוי לה, 5 שנים ביחד. מה אתה עושה במצב כזה? למה אתה לא... אני אוהב אותה, אבל היא באה בתקופה האחרונה, בגלל הכל... לא הבנתי, אם אתה אוהב אותה, למה לא התחתנת? הבת. אבל יש דברים שקצת, יש לי תמרור עזרה, אז אני לא יודע מה לעשות, אני שואל את כבודו. הבנתי, עכשיו יש לך תמרור ממש עצור. כבודו, מה זה כל העניין? כתפילין, איפה כתוב, אם זה חשוב באמת בתורה, כל הכיפה, אם זה עבודה זרה. תקשיב, אפשר לענות על הכל, אבל היא צריכה להיות פה בשביל לענות לה. אי אפשר להגיד ככה דברים סתם, צריך לשמוע מאיפה זה נובע. מה? נראה לך שזה השאלות שלו? היא אומרת שזה שאלות שלך. כן, היא הייתה תומכת שלך, עד שראתה את הסרטון. לא עונה לשאלה, היא אומרת שזה שאלות שלך. היא אמרה לי לא להניח תפילין כשזה עבודה זרה היום. נו, ומה עשית? הנחתי. הנחת, בסדר, זה הכל. עכשיו מה אתה רוצה לדעת איפה זה כתוב? קשרתם לאות על ידיך והיו לתות... זה מה שעניתי לה, אמרת שלא רשום את זה בתורה. אז מאיפה הבאתי את הפסוק הזה?
לא יודע, הרבנים המציאו, אני לא... כתוב אבל בתורה, מה אני אעשה שכתוב? אתה רוצה שאני אגיד לך איפה? אני אגיד לך את הפסוק. אשמח. ואז מה אתה עושה? אתה חושב שהיא תאמין לך? אני אלך אליה, אני אגיד לה, הנה, שום בתורה. איפה רשום? זה השאלה שלה. רגע, הוא בודק לי, הוא בודק. ספר דברים, פרק ו', פסוק ח', וקשרתם לאות על ידיך והיו לטוטפות בין עיניך. אוקיי, תודה רבה. תהיה בריא. טוב, תן לו לרונן, נראה מה אומר רונן. רגע, קצר אבל. קצר ביותר. קודם כל ברוך הבא בשם השם. ותודה רבה על כל החיזוק התימני שאתה עושה פה בפלורידה. תודה רבה. אני רציתי להגיד לך תודה רבה אישית, בשם כל הנשים שהיו פה במרוצת השנים, לפני 24 שנים, כשהרב הגיע לפה, וזכו בזכותך לשים כיסויי ראש, וכולם נפקדו בלי יוצא מן הכלל, ויש להם היום 5 ו-7 ילדים, והייתי חושב שכדאי שתעשה כל מקום ומקום את הכינוס של אנשים שזכו בזכותך להרבה ילדים וכולם שומרי תורה ומצוות. אז תודה רבה בשם כל פלורידה שזכינו שהם פשוט עם ילדים שומרי תורה ומצוות. תודה רבה כבוד הרב, תמשיך, עלה והצלח. אמן, כן. קודם כל תודה רבה לכבוד הרב. עכשיו יש לי שאלה. בנוגע לבחורה שעברה גיור, שהיא רק נולדה, שהיא הייתה בת שבוע, שבועיים, שלושה, והיא לא מקיימת חיי דת. איפה זה נפגש עם ההלכה? איך זה עומד? גיורת שאחרי שהיא עברה גיור לא שומרת מצוות, הגירות שלה לא גירות, היא נשארה גויה. ואם כבוד הרב יכול לברך את ההורים שלי, שימשיכו להיות בריאים. מה השמות? יפעת שרון בת אילנה ואהרון אהרון בן יפה. יזכו לבריאות שלמה ואיתנה. אמן. שאלה כבוד הרב, יש איזה נושא שאנחנו והחברים מדברים עליו שמביא אברבנאל, הרב אברבנאל בספר ישר, ומביא האור החיים הקדוש על צורת העולם שהם קודמים שתחיותה ישר, והאור החיים אומר שהיא עגולה. אז אנחנו, כאילו, יש ויכוח שמי, לאיזה כיוון המקום הזה עולה. קודם שילמדו לקשור את הקשר תפילין מאחורה בראש, ואחר כך שיתעסקו באם זה עגול, שטוח, מרובע, משושה. לא, סבבה, בזה. עזוב, הכל חריט. אנשים נכנסים, אתה מבין, לדברים, כאילו זה הבעיה האחרונה ביהדות, ומתחילים לתת דרשות על זה, וראיות, וחריט. מה לכם ולזה? שיהיה עגול, שיהיה מרובע. תלמדו שולחן ערוך ותקיימו את המצוות, זה הכל. קצר. קיבלתי עכשיו טלפון בבחורה בשם סיניה שהיא חיה איתנו בקהילה, והיא שואלת שהיא מנוסעת לחגים, היא גרה פה 15 שנה ובתקווה לחזור לארץ, לגור שם, האם היא צריכה לחגוג יום אחד או יומיים, כמו שהרבה ישראלים ואמריקאים נגיעים לא לארץ. לא הבנתי, איפה היא גרה? היא גרה פה. נו, והיא הולכת לישראל? היא רוצה לנסוע לחגים לישראל. והיא עוזרת בחזרה לפה. כן, אבל היא רוצה לחזור לגור בארץ. אז היא צריכה לחוג פעמיים. פעמיים. שאלה שנייה שלי, איך אתה מסביר את המילה גלות? היום גלות, כל בן אדם יכול לחזור עם מטוס ואף אחד לא מוצר אותו. זה לא כמו בזמנים מסוימים שהגלו מישהו ולא יכול לחזור. לא צריך שאדם יגלו אותו. אז איך אתה מגיב את המילה גלות? לא צריך שאדם יגלו אותו. עצם זה שהוא גלה מארצו, מהמקום שזה יש לו נחלה שם, נחלת אבות, וזה המקום שאיבה הקדוש ברוך הוא למושב לו. והוא עקר את עצמו מן המקום הזה, זה נקרא גולה. כל הגולה ממקומו למקום אחר נקרא גולה וגלות. כן. שלום הרב, שלום, ברוך הבא לקנדה, לטורונטו, אנחנו מאוד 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 אוהבים אותך, החסידים של הרב כבר 20 שנה. תודה. תודה שבאת לפה וזיכית אותנו.
זה הכל בזכות אריאל. יש לי כמה שאלות קצרות, אז אני לא אאריך, לא אגזול פה את הזמן, אבל אנחנו זכינו 20 שנה, 15 שנה, להקשיב לרב, גם בישראל עם הרב, אני לא יודע אם הרב זוכר, עבדנו אצלך בזמנו בבני ברק, זכינו לשמוע לך ולקיים את עניין הלא לאכול בשר ועופות בכלל, אלא אם כן זה מהשגחה פרטית, לא שיש לנו את זה פה, לא זכיתי אני אישית, אבל רציתי ש... אני מאוד אוהב לאכול בשר ולא אכלתי כבר 4-5 שנים, גם אשתי אותו דבר. הכרתי לה אותה בזכותך שהתחתנו ברוך השם, ורציתי לדעת שתסביר פה ואיך אני באמת יכול לאכול בשר כשר, שרוב האנשים פה שקונים אותו מסופר, האם זה באמת מותר וראוי לאכול בשר כזה, או שמה כמו שאנחנו יודעים שזה אסור לאכול את זה, כמו שאתה אומר, והרב עובדיה מחמיר עם זה, והרב חיים קניבסקי, אנחנו יודעים בדיוק מה הם אומרים לגבי הנושא הזה. ובכן, אני הייתי עכשיו בפלורידה, ודיברתי שם בבית הכנסת, ודיברתי בעריכות על זה, יש את זה ביוטיוב, אפשר לשלוח ואתם תשמעו את זה בעריכות. בקצרה, אי אפשר לאכול שחיטה תעשייתית, כי זה לא יכול להיות כשר. המהירות שמחייבים אותם, בדיקת הסכינים, התנאים וכל השאר, לא מאפשרים שיהיה עופות ובשר כשרים. אין אפשרות כזאת לעולם. וזה אני אומר לכם, כמובן אחרי בדיקה במשך שנים, בתוך משחטות וכולי, זה המצב ולא ניתן. אז לכן אוכלים דגים או שחיטה פרטית, אבל גם בזה יש בעיה, מי השוחט, מי הבודק, מי יש לו הרגש בבדיקה של הסכין וכולי. כן. מה התיקון הטוב ביותר לאדם, לנשמה של הגוף, לנשמה לתקן את עצמה מהעבירות שעשינו כל חיינו? תשובה שלמה, מתחרט על כל מה שעשיתי בעבר, מקבל עליי לעתיד לא לחזור על העבירות, ומתוודה על כל הדברים שעשיתי. אם אדם עושה תשובה כזאת אמיתית ומתכוון לכך, הוא נקרא תינוק שנולד, נמחלים לו כל העוונות, והוא מתחיל דף חדש. עוד שאלה לרב, שאלה אישית, במה אתה הרב זכית שיש לך את הזכות הגדולה ביותר להחזיר אנשים בתשובה? ונראה לי גם הרב של הרב, הרב שפירא, זכר צדיק וקדוש לברכה, שאל אותך את אותו שאלה. במה יש לך זכות כזו גדולה כמו של אברהם אבינו, שזכית להחזיר מאות של אלפים אנשים בתשובה, מאות של אלפים, במשך 40 שנה מחייך, שהקדשת לעם ישראל ביום ובלילה, ואני יודע, אני הייתי עובד אצלך, הייתי עובד איתך, ואני חשבתי שאני חזק, ונסענו לבאר שבע, ונסענו לטבריה, ונסענו למגדל העמק, ובאמת אחרי שבוע פרשתי. לא יכלתי, לא ישנתי כבר בלילה. טוב, אז ככה, אתה צודק. הרב שלי שאל אותי, מה הזכות שאתה חושב שאתה זכית? אמרתי לו שנתברכתי משני צדיקים, אחד זה הבבא סאלי, ואחד זה רבי משה מרדכי מלילוב, הרבה, וזה, אז הוא אמר לי, לא, לא. אמרתי לו, למה לא? זה צדיקים גדולים שברכו אותי, ביקשתי להתברך, להחזיר בתשובה, והם ברכו אותי. הוא אמר, זה הלב הטוב שלך. שגם נזכה בעזרת השם. צריך לב שאוהב את ישראל. אם אתה אוהב את ישראל, אז אתה גם מוכן לטוס מכל העולם בשביל להציל יהודים שאתה לא מכיר. מה הספר שהרב ממליץ עליו הכי טוב שהרב קרא, שהרב הכי אישית מתחבר אליו, אוהב אותו? חובת הלבבות. זה הספר שהרב ממליץ? מאוד. של רבינו בחיי? כן. ומה לגבי העניין של כיסוי ראש לנשים? מה זה מה העניין? כיסוי ראש לנשים, זה מה שצריך. כן, אבל הרבה נשים שראינו שהולכות עם פאות וטוענות שזה, יש להם אישור מרב כזה ומרב אחר, האם רוב הנשים הספרדיות, לא אשכנזיות, הספרדיות,
מותר להם לעשות את אותו דבר? יש נשים שקיבלו אישור לעשות חיסון ומתים. לא כל אישור מבטיח משהו. יש גם כשרויות שיש להם אישור שהם כשרים והם לא כשרים. אז מה? אישור. ושאלה, איך אפשר להחזיק אברך אצלך בקהילות פז? מעבירים את הכסף ונותנים לו. אפשר גם מכספים שמעשרות להפיץ דיסקים של הרב? כן. איך אני יכול לעשות את זה? מזמינים דיסקים ומחלקים לאנשים. פה בישראל? פה הכי טוב, פה. פה הכי טוב. כן, כי פה כפוא וצריך לחמם את הלבבות. הרב, ועוד שאלה אחרונה, האם עדיין קיימת אצלך מניה בקהילת פז בשביל לתרום חודשי? אמרת, מי שתורם מניה, שנים אמרת את זה, הוא יש לו חלק, מובטח לו שיש לו חלק לעולם הבא. מי שמארגן הרצאה כמו זאת, הוא בן העולם הבא. למה? ככה אמר רבי עקיבא כשהספיד את הבן שלו. אמר, מובטח אני שהוא בן העולם הבא. לא אמר שהוא צדיק והוא תלמיד חכם ובעל מידות טובות. אמר, בגלל שהוא מזכה את הרבים, אז הוא מובטח שהוא בן העולם הבא. מה הראיה? הוא אומר, לולא משה ואהרון היו יוצאים ישראל ממצרים, כי הקדוש ברוך הוא הבטיח לאברהם אבינו, ואחרי כן יצאו ברכוש גדול. אז יש הבטחה שעם ישראל אחרי השעבוד במצרים יצאו. אז אם לא היו משה ואהרון, גם היו יוצאים. ולמה הם יצאו על ידי משה ואהרון? אומר רבי עקיבא, כי מגלגלים זכות על ידי זכאי. מי היו הכי זכאים בדור ההוא? משה ואהרון. ולכן התגלגלה הזכות של הצלת ישראל ויציאתה משעבוד לחירות, דווקא על ידי גדולי המזכים שהם היו משה ואהרון. מפה הוא אומר שמי שמזכה את הרבים הוא בן העולם הבא, כי מגלגלים זכות על ידי זכאי. זאת אומרת, בשמיים הוא זכאי, ואם הוא זכאי בשמיים, אז מגלגלים דווקא את הזכות על ידו. אז מי שזכה לארגן הרצאה שמביאה אנשים לחיי העולם הבא, והיא מתפרסמת עכשיו בשידור ישיר ואחר כך בשידור חוזר, והיא קיימת לנצח ורואים את זה מיליונים, תסתכל ביוטיוב, תסתכל בכל מקום כמה צופים יש לסרטים, אז הזכויות האלה לא נגמרות, כי כל מילה שאני מוציא, ולא רק אני, כל מי שלומד תורה, אומר הגאון מבילנה, כל מילה שקולה כתרייג מצוות, כל מילה של תורה. אז תאר לך כמה מילים אנחנו אומרים, כמה שומעים, תכפיל בתרייג, תראה כמה זכויות, עוד בלי החזרה בתשובה. ואם יש אנשים שחוזרים בתשובה, הם וזרעם וזרע זרעם, כל המצוות שהם יעשו, הכל שייך למי שזיכה אותם. אז מי שירגן את ההרצאה, ודאי שהוא בן העולם הבא. אנחנו גם זכינו לחלק פליירים של הרב, לזכות את הרבים, ואנחנו רואים אותך כמעט כל יום, שעתיים ביום, כמעט כל יום, כל הרצאה, מכל מקום בארץ. הרב כמו קוקה קולה, בכל מקום נמצא, ברוך השם. רק קוקה קולה זה של בילי הדבילי. חס ושלום, כן. כן. והרב, רציתי ממך, אם אפשר, באמת בקשה אחת גדולה מאוד מאוד. לפני שאתה מבקש את הבקשה, אני רוצה לראות מי מהציבור פה מקשיב להרצאות שלי שירים את היד? או, יש פה הרבה. ממש ארץ ישראל. כן, מה הבקשה? ברכה לתאומים. זה הכל? זה הכל. וכמה יש לך עד עכשיו? בינתיים אין. כמה שנים? כמה שנים? לא, תגיד לי כמה. שלוש שנים. שלוש שנים. בת כמה אישה? 40. וואו, זה קצת באיחור. קצת.
הרב יכול לעשות הכל, ראינו ניסים. תשמע. הרבה יותר גדולים. תשמע מתוק. אתה תלמד שעתיים בתענית דיבור כל יום, 90 יום רצוף. היא תלמד חצי שעה ספר שערי תשובה של רבנו יונה, 90 יום רצוף. היא כבר עשתה את זה, ראינו הרצאה שלך, היא כבר עשתה את זה. היא יכולה לעשות עוד פעם, אין בעיה, אבל היא כבר עשתה את זה מאחד מההרצאות שראינו, היא לקחה על עצמה והיא סיימה עם זה. בלי להפסיק אבל. בלי להפסיק. באתה. 100%. באתה. אני עשיתי שבוע ו... תיאשת. שבוע וחצי. ניסיתי, ניסיתי. אז צריך שתעשה, תעשה. קראתי את הספר של רבנו יונה במשך שבוע וחצי 10 ימים, אבל ברגע שסיימתי את הספר, חזרתי וקראתי אותו עוד פעם. פעמיים, פעמיים, שזה כבר נמאס לי. מתוק. תלמד שעתיים תורה כל יום בתענית דיבור, 90 יום, והיא תחזור על מה שאמרתי, ותגיד לי את השמות. ציפי בת נעמי ושי בן גולדה. ציפי בת נעמי ושי בן גולדה, השם יזכה אתכם לזרע חי וקיים, תאומים. אמן. תודה.